ככה, אנחנו הולכים להקליט סשן משחק קצר של Warhammer Fantasy Roleplay מהדורה שלישית. המנחה שלנו שיושב מאחוריי ואתם לא תראו אותו בגלל שהראש שלו נמוך מהקיר על הרצפה הוא ערן אבירם. בשחור יושב מיכאל. זה מה שהוא אמר, הוא אמר שאתה שומע. נשבע לך שזה מה שהוא אמר, שמעתי אותו. בשחור יושב מיכאל פבנר, הבן אדם שמקשקש קללות מאחוריי ואני מקווה שאתם לא שומעים אותו, זה זיו קיטרו, אני תמר וייסברג, המשחקייה, אנחנו מתחילים. תורת שלי כל דין גם יד זרה. לא שני, או... זה נשמע מזוין. או על הטפח. מקליט, כן? יצאים מדי פעם. מצולם. או הצליף בך. למה כתוב לך ספיידר מתחת לכבשה? שזה לא כבשה, זה ספיידר. לא, זה לא, זה כבשה. כבשה יש מול הרגליים, בסדר. יש סרטון רבים. אפשר לקרב את זה לכאן? כן, אפשר לקרב את זה לשם. ואז גם יראו יותר מהעורף של ערן. ככה לא פעם שמן, אני חושב שיש לי עורף רחב. או ילד קף, אתה יודע, אחד מהדברים האלה. טוב, די, מי רוצה להיות מה? ג'נר. אני רוצה להיות מה? פאג הנטר ובאונטי הנטר. סתם הנטר? כן. תביא להיות סתם הנטר ובאונטי. רגע, טקטיקס. הוא יהיה הסאג נראה לי, לפי איך שהוא מתנהל. בסדר גמור. יציון שבמשחק משהו כמו 25 קריירות, אני פחות או יותר בחרתי באקראי, לפי איזשהו דבט מוד שעשיתי מראש. סאג, קח את זה. מה אתה מחלק לנו? עכשיו אני מחלק לכם טלנטס. טלנטס באים בצורה של אלפי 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 קלפים שכאלה. רואים אותה? רואים שיש לך משהו בהם. באים בצורה של המון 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 קלפים, הם מקבילים מאוד לכישרונות עם הבוחרים ודרקונים, הם באים בשלושה סוגים, Reputation, Tactic ו-Focus. עכשיו, על כל דף קריירה, קריירה זה דבר דומה באותו מקצוע שיש כאן, זה לא בדיוק כל בערך, על כל דף קריירה יש מספר סלוטים. למשל, במקרה של הבאונטי הנטר, יש סלוט של Reputation ושל Tactic. אין לסלוט של Focus. זה לא קסם, פוקוס זה כל מה שעוסק ב... אפשר לקרוא לזה ספורט, אבל גם בעניינים של דיפלומטיה, בעניינים של התעסקות שאינה קרבית. טקטיק זה מאוד קרבי, ורפיוטיישן זה כמובן מאוד נוגע לחברותיות וכן הלאה. אני אחלק לכם עכשיו פחות הרבה הקריים, כי לדעת כמובן כדאי, אתם יודעים, לעשות את זה יותר הגיוני. למשל ריזורספול, לך יש רפיוטיישן. כן. אני רפיוטיישן שלי של ריזורספול. לך יש פוקוס, נכון? כן. אז עכשיו אתה... פוקוס יו. מצוין, רזולוט. נחוש! שבעיקרון מתחילים עם שניים, שוב פעם, למען הפשטות ולמען המהירות, חילקתי לכם עכשיו באקראי, פשוט כדי שיהיה לכם איזשהו טלנט להתבצע איתו. טלנטים אינם מאוד משמעותיים, הם בעיקר עוזרים כמה פעמיים במהלך כל פגישה. חוץ מזה, הדפים שלכם אומרים... בעיקר דברים שרלוונטיים רק כשאתם עולים דרגות. זאת אומרת, הקריירה שלכם בעיקר קובעת לאיזה כיוון אתם משתפרים, לא כל כך מה אתם כרגע. ומכיוון שאנחנו משחקים משהו חד פעמי, זה לא מעניין אותך. לא מאוד רלוונטי, ולכן גם לא תכננתי להביא אותם מלכתחילה, ומכל זה פשוט יצרתי את דפי הדמות האלה. יפים! כן, נכון? לא באמת השקעת. מהמרשימים. לא, לא, לא ממש. דף דמות בסך הכל... דף דמות פה זה להראות דברים. דף דמות זה בסך הכל... אתה ארוך את שני הדברים שלך? אתה ארוך. אתה חושב שאני אביא את היכולת שלי? החצוצרות האלה אומרות שדסי מתקשרת. האמת שהיא שלך, לא. והיא אומרת לא? לא, לא חשוב. מידע שרציתי לצערי. זה בסדר, נסתדר. אמר שיש לך ג'ל ברוקן. מה של ג'ל ברוקן? בוודאי של ג'ל ברוקן. אחרת הוא לא היה יכול לשמוע. להחליף את ה-SMS, נכון. This is me thinking. נכון, זאת אגב סיבה שקראתי את זה. בתכלס, כל מה שצריך על דף דמות זה בעצם את הדברים האלה, כמעט לא שום דבר נוסף. דמות של Warhammer היא דבר די פשוט,
כאמור, מעבר לכך יש גם טלנטים וקלפי פאוורס שהם גם כדי רלוונטיים, קלפי... כישרונות וכוחות. לצורך העניין כישרונות וכוחות, אבל כאמור, כדי לסרק את השיטה ממש, בניגוד לדינדי 4 שבה אם אין לך כוחות, אין לך מה לעשות, פה בלי כוחות, אתה עדיין יכול בהחלט לשחק סבבה, ולמשל את כל הסשן הקודם, סרקנו לחלוטין בלי כוחות. לא היה שום שימוש לכוחות, גם לא היה קרב, הרבה מהכוחות הם קרבים, אבל הרבה מהכוחות הם לא קרבים. כן, שלחו אותה ככה מתחבורים. עשה הפוך, כן. בוא, זה שווה מלא להסכנים. שווה מלא להסכנים. אני אהפוך את זה בווידאו אחרי זה. מעבר כך. אני כן. אתה קונה לי בועס סינדרלה בגובה שלי, טוב? זה מה שאני עושה, כי לא קניתי לך מספיק. כן, לא קנית לי כזה מזמן, באמת, אם מסתבר, אתה לא יודע, אבל זיו הוא מיליונר. אם הוא היה לוקח את הכסף ומשקיע אותו בדברים, הוא היה מיליונר, אבל הוא פשוט אין צעצועים. אין צעצועים. אין מה לעשות. בנוסף לכל אחד מ... אין נפט. אין נפט. It's a power. אייל נפט. בנוסף לקלפי הקריירה שלכם, יש לכם גם דפי דמות, אני... הרגע אותם. זה מה שאתה אוהב זה, הראית לנו פה, לא? כן, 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 אבל נראים יפה, הם נראים ככה. כשמצלמים אותם ומדפיסים. כשמצלמים אותם, הם מגיעים ככה, יש כאילו איזה 30... אני רוצה שאתה תורך את הפנים, זה קצת שעשע. יש איזה 30 מהם ככה בחוברת, וכמובן אפשר להציץ די בקלות. גייל, מה זה גייל? בגדול אורמה. גייל זה אורמה, בדיוק. וכמובן תמצאתי קטנם לדברים האלה פשוט, אבל מעבר לדפי דמות, יש גם דף חבורה, שזה לדעתי אחת ההברקות, אחת מההברקות הראשונות, יש כמה וכמה, של וורמר פנטזי. הוא נורא קטן בשביל להיות דף של כל החבורה. זה דף של כל החבורה, והוא הציע שלושה דברים חשובים. אוקיי, אני אפנה כאן. הוא הציע שלושה דברים חשובים. האחד, סלוטים בשביל כל החבורה. אתם, בחרתי לכם כמה מתאים, Gang of Thugs, זה הרושם שקיבלתי, אבל יש הרבה סוגים שונים של חבורות שיש איזה 20, לדעתי בין 15 ל-20. זה כאילו האופי של החבורה. בדיוק, זה האופי של החבורה, בהתאם כל החבורה מקבלת יכולת כלשהי, ויש לה גם סלוטים לאביליטיז. עכשיו, חלק מהקטע הוא שאם אתה רוצה למשל שכל החבורה תרוויח מכך שאתה ריסורספול, אתה במקום להסליט אותו לכאן, שם את זה לחבורה, ואז כולם יכולים להשתמש בו. הוא זמין לכולם. מעולה. עכשיו כל אחד שמשתמש בו עדיין הופך אותו לאקזוסט, אבל עכשיו כולם יכולים לעשות את זה, גם אתה. לכן לצבור הרבה... אנחנו ממלאים משאבים. סבבה. עכשיו הדבר האחרון ואולי הכי מגניב בדפנות החבורה, זה הסטרס מיטר. זה הפסט הזה שיש כאן למעלה. זה שלא מסכימים או משהו, נכון? בדיוק. כל פעם שיש איזושהי חיכוכים בתוך חבורה, כל פעם שיש משהו בסדר, כל פעם שיש איזושהי סיבה לדאגה בפנים, כל פעם שזיו אומר משהו, לצורך העניין, הסטרס מיטר עולה. כאשר הוא עולה לנקודת ה-5, קורה איזה משהו לא טוב, כשעולה סטרס, למשל, עלה הסטרס. זה מרגיש כאילו הסטרס הזה עולה. אז תיזהרי. אחד מהדברים המסוכנים בעולם. מקום שני בתוך האוזן. בנוסף, ישנם כמובן קלפים. אני אעבור עליהם עכשיו בזריזות. זה? כן, טוב. סלם, עדיף שישר שם. מה, שוקולדים? אוקיי. אלה הם קלפים. אותם, אבל עדיף שהם נשארו שם. יש להם 8 קלפים בסיסיים שמייצגים את הפעולות הבסיסיות בקרב, שאתה יכול לבצע. 3 זה הגנות, בלוק, דודג' ופרי, אחרי זה כל הדברים אחרים, ריינג מלי, ריינג ומלי זה 2 הבסיסיים וכן הלאה. אלה הקלפים. כל אחד אמור לקבל אותם, יש לי כאן רק 2 סטים, כי עוד 2 סטים נוספים נמצאים פשוט מוכנים לדמויות שהייתי בבית, שאני בריף אופן קבוע, אז לא רוצה להוציא אותם החוצה. לא נורא, זה אמור להספיק לנו. באמת. אני בטוח, והיה שזה קורה, יכולים לרמוס את זה. זה שלא חלקים הבית כמו בטוחנו. לכל קלף יש 2 צדדים. אם אתה עושה אותו רקלס, ואם אתה עושה אותו קונסרבטיב. נעבור לזה עוד רגע אחד, כי זה קטע מאוד מאוד חשוב במשחק. יש 2 סטנסים שבאמת אתה יכול להיות, אתה יכול לקחת דברים בקלות. תגיד כמה מילים בעברית, שהקהל בבית יבין. אתה יכול לקחת דברים בקלות, אז אתה בטוח שאתה שומע אותי בכלל? בטוח זאת מילה חזקה, בעיקר בגלל שזה מפה על המהלה. בדיוק, פתאום חשבתי על זה. האמת היא שכל עוד שאתה מסביר, אין שום סיבה שלא תהיה עם אותו סוף המסכמה, ולא כאילו בזמן המשחק. נראה מטופש, אני מסתובב לשם, זה נראה אידיוטי. בוא שב ביני לבין מיכאל. בוא. בוא. מה? בוא. אתה עדיין תפשיט. לא ג'ק, לא ג'ק. ועדיין לא ישור אותי. שם, אתה עושה. טוב, לא לך כסף. אתה עדיין, לא יכול לחבוט את זה, להעביר אחורה ולבדוק?
ואם לא ישמעו, כן, אבל זה גם יכול להזיז את זה מהמקום. אנחנו נוסיף אחר כך דאבינג אם צריך. אתה רואה את אירן מסביר על קלפים ואנחנו אומרים, אה, כמה גרבצתי אתמול. באתי להריץ, למה אמרץ לקרן? באתי להריץ ואת הכי מורץ, כן. אני גם אמרץ. אז אני רואה את זה. מה? מישהו רוצה לאכול? לא, לא. האמת שאני אשמח. מיכאל רעב. מה אתה רוצה לאכול, מיכאל? מה יש לך? אני יכול להכין... אתה נכה, אתה לא יכול להכין כלום. מה את רוצה? אתה רוצה שאני אצא תירס? זה מה שיש כרגע. שאני אצא תירס, או אם אני כבר אכין אולי את כולכם. כזה, מה, איך? תראו. אני מבין שאתה לא משתתף במשחק היום. אני משתתף, פיסטום! כזה פיצות קטנות? מגניב. טוב. אתה רוצה פיצות קטנות? מעולה, תכין את כולם. למה? זה נראה לי מאוד טעים. תכין כאלה מלא. אוקיי. לצופים בבית הוא מחזיק חתיכות ממש קטנות של משהו. אחלה. זה המיטר-מיטר. לא, זה לא סטרס-מיטר. לא, לא סטרס-מיטר. נכון. עכשיו, סטנס מיטר שלך מופיע על דף הדמות שלכם, זה הסטנס הבסיסי של כל קריירה. במקרה שלך... מאוזן. מאוזן, במקרה שלך מאוזן. במקרה שלו הוא... יותר אקלסי, כן. נגיד שזה מד גישה. זה סבבה, דווקא אלה תרגומים לא רואים לכולם, ואני לא חושב לך כבר מה... זה בגלל שאתה מתרגם במקצועך. לא, לא, זה ב... אתה מוכן לא לתת לי את הדמות ברגל? בכל מקרה, מה רציתי להוסיף? אה, כן, כן. נתתי גם לכל אחד, מעבר לקלפים בסיסיים שאמורים להיות כמו לכל אחד, נתתי גם לכל אחד מכם קלף אחד, שמייצר איזושהי יכולת מיוחדת, במקרה שלך יכולת חברתית, inspiring word, שיכולה להוסיף, לעזור לכולם לפעול יותר בקלות. לא, לא, החלטה שלי. אה, כן, סבבה, זה סתם, זה דבר שבוטפר, זה לא... נוקבק שוט, שוב, לא חלטתי שזה באמתי, אבל רציתי שיהיה דמות חברתית, דמות ריינג' ודמות מטווח. נוקבק שוט, שזה התקפה שלך שיכולה גם להדוף מישהו לאחור, מטווח, ורקלס קליב, שזה כמובן התקפת כפף די אכזרי. אם כי ראוי לציין שהשיטה כל כך אבסטרקטית, שיש לה די בקלות להציע כל סוג של התקפה או כל סוג של פעולה שאתה רק רוצה, והמנחה פשוט יגיד, סבבה, נעשה את זה ככה וככה וככה, ופשוט מבצעים את זה. מה שכמובן טכנית אפשר גם בכל שיטה אחרת, אבל כפי שאתה רואה בדרמה קוביות, זה מאוד מאוד פשוט לעשות כאן משהו שכזה, וזה... השיטה מעודדת את זה. השיטה מעודדת את זה. אנחנו, בגדול אנחנו מסתכלים על קלפי הפאוורס, עכשיו כבר אחרי, לדעתי, 6 סשנים, אני מסתכל על קלפי הפאוורס יותר כמו מין הנחיה, ואנחנו די ממציאים מה שאנחנו רוצים מעבר לכך. אנחנו די משתמשים בהם, אבל אנחנו גם ממציאים בהם ועל השמאל כל מיני השפעות חדשות. דבר אחרון... אני רוצה שנתחיל מתישהו. דבר אחרון, אני אתן לכל אחד מכם שלוש פורצ'ן. זה מייצג את ה... עוגיות מזל. את זה שאתם גיבורים ושהאויבים שלכם לא. אתם יכולים להשתמש בהם כדי... להוסיף בונוסים להתקפות וכל כולה וכן הלאה. זה קונספט קבוע, בכל שיטה יש את זה עכשיו, זה כבר סוג של נקודות פעולה, נקודות כיף, נקודות פנה. שאתה נכנס שהם בונוסים, עוזר לך להתגבר על דברים, מקשה, עוזר, מקשה, קל, עוזר וכן הלאה. אני מיציתי את לשבת באזור, אני צריך להתחיל. אז תיתן לי לעצור אותך. בגלל שקמת לקחת. סיב, אתה צריך עזרה? אתה צריך לבוא לשחק? תודה שקולת. טוב, תודה רבה. מהרגע שהפסקתי, אתה יכול לחזור? רק את ההיילייטס. אין בעיה? בואו, אולי הדבר החשוב ביותר, נזכיר חובלת. אז מה זה, מלכה קריירת הבלט? לא, לא, להפך, אני מחזק אותה כי אני דורך על חלקים שעד עכשיו לא יודעת שיש לי ברגל. יפה. אתה? לא, אופי, אתה לא משתנה, יש לי שבע שעות חשבת לך לסיים שכרה של הכי שברכבת. מתן יש איזשהו קטע שבו זיוויגיד נשפט בלי לקראת. זהו, הוא הפסיק כשהוא עבר את גיל 4. זיוויגיד מה? זיוויגיד, החיפזוני התפוצץ לי. זיוויגיד מה? היה לי בראש התחלתי מזדיין. אה, לא, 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 משהו בלי לקראת. מתי זיוויגיד? וקודם החיפזוני התפוצץ. אוי, לא, לא, אני אתן לך לך אחר כך. טוב? אה, זה יפה שקולדי. אני אמסור לפרור רושר שאתה אוהב את זה. זה לפרור רושר? זה לא פרור, זה רק נראה כמו. לפרור רושר מיוחדים כאלה. הנה דפי הדמות.
מה עושים איתם? גביל. זה מר גילטי, זה אתה. זה מר מחרסמות, מר גילטי ווטאבר. וזה מר, איפשהו באמצע הדרך כזה, עושה כאן דברים טובים בפנטי. מה עם שמות? אתם תציעו את השמות, חבר'ה, זה משחק תפקידים שלכם. אבל זה מדברות פחות מראש. כן, אני אחד אותם לפני שעה וחצי. תציעו את המר. מה? ניקה. לא, זה שלי לגמד. מאחר משחקים בעולם שבאימפריה, שזה העולם. ג'ון. יוהן. האמת שהוא יותר גרמני. יותר גרמני. תחשוב מה שיותר גרמנת. אוה, היטלר. יוהן. אדולף, בוא לא צריך היטלר. למה? שהצופים יבינו לבד, זה לא נפגע בצופים בבית בכלל בשום צורה. זה לא פסיבי בארץ. אדולף היו כמה אדולפים גם נחמדים. נכון, היה את אדולף רייכסטאד. כן, כבר מי זה מהם. והיה את אדולף סטרוף. הוא המציא את הרפואה. הוא עשה את כל מה שטוב. הוא עשה כמה שטוב. זה לא הרודוטוס? זה בדיוק ההפך. הורדוס רייכסטאד. זה יווני, גרמני כזה. כן, כן. איך עובדת השיטה? יש לכם מספר, יש לכם 6 תכונות, מדהים נכון? בצד שמאל. אותן 6 תכונות שאתם מכירים במחסמים דרקוניים פחות או יותר. טוף, אגי, במקום, כן, כוח, חוסן, זריזות, תבונה, כוח רצון, זה מחליף את חוכמה, זה מייצג כמובן, זה סוג של טאפנס רק של המוח, ופלושיפ שזה סוג של קריזמה, אבל יותר מזה זה גם הבנה כללית באיך לדבר עם אנשים ולהבין אנשים בכלל. כשאתם רוצים לבצע איזושהי פעולה, אתם לוקחים מספר קוביות כחולות, 8 כחולות שכאלה, ששווה למספר שיש לכם בתכונה. אם למשל לך יש כוח 3, אתה רוצה להרים... הנס רוצה. הנס, סליחה. הנס רוצה להרים את גזע העץ שנפל על הרגליים. סבבה? אז מאחר וזה 3 קוביות, הוא לוקח, מאחר וזה 3, הוא לוקח 3 קוביות. עכשיו, לכך מוסיפים, עוד רגע, סבבה. לכך מוסיפים מספר קוביות סגולות שמייצג את הקושי, אפשר יהיה לשים אותם תמונה שלהם באתר, יש תמונה של כל הקוביות, זה די יפה. לכך מוסיפים מספר קוביות סגולות שמייצג עד כמה פעולה קשה. 0 קוביות סגולות אומר שפעולה פשוטה למדי, אתה עדיין יכול להיקשה כמובן. קובייה סגולה אחת זה כבר, זה איזי, 2 זה average, אבל בחנות 2 זה די היום ונורא. ברגע שאני אומר לשחקנים שיש משהו, 2 קוביות, הם די חושבים פעמיים. זה משהו שאתה רוצה באמת להיות טוב בזה, כדי לנסות משהו של 2 קוביות. זאת אומרת, לא היית מנסה לעשות קוץ' הרמה של 2 קוביות עם כוח של גזע של 2 קוביות. אם גזע נפל עליך, אתה מנסה הכל. אבל אם אתה מנסה, אם אתה רוצה למשל לקפוץ מראש גג רעפים, גשום, למרזב למטה, זאת אומרת, שמצא מתחתיך, צריך לקפוץ למטה ולתפוס אותו ולהחליק 3 קומות למטה, מה שקרה לאחת מהדמיות שלי. אז כשאני אומר לה שזה סבבה, אין בעיה, זה 3 קוביות סגולות, אז היא חושבת פעמיים אם היא עושה את זה. באותו רגע זה היה מאוד דחוף והיא עשתה את זה וניצלה המון פורשן פוינטס כדי להצליח. לא היית שם את הילד שלך בסיטואציה של 2 קוביות, אני שונא אותו. לא, אם אני שונא אותו. בעיקר אם הוא ילד קטן יכול לבלוע את הקוביות ולחנק. המקסימום קוביות סגולות של 2 יכול לבלוע את הקוביות את השנייה פנימה. מספר קוביות הסגולות המקסימלי שניתן לשים הוא 4. 4. 4 זה המקסימום, זה הקשה ביותר שניתן להגיע אליו, זה אומר כאילו ממש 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 קשה, וזה אחרי ממש קשה. אבל, בואו נגיד שאתה רוצה להרים את גזע העץ הזה של הפלאפל. אבל, אתה בעמדה מאוד טובה לעומתו, סבבה? ישר מתחתיו. ישר מתחתיו, ובוא נגיד שאתה יותר מזה, יש לך על מה להשאיר את הזרועות, אתה מתאר לי על מה שיש לך את הזרועות, או אולי... יש לו ענף ממש נוח לתפוס. אולי מישהו קשר חבל מסביב לזה ועוזר לך, או שנותן לך את החבל בפולים מלמעלה, מגלגלת ואתה מושך. יש לך איזשהו משהו שעוזר לפעולה, אתה מוסיף קובייה לבנה. זה בונוסים. זה בונוסים. מצד שני, הגזע רטוב וחלקלק ומתפרק לך בידיים, אתה לא צריך לחזוך אותו כמו שצריך, זה קובייה שחורה. אוקיי, הם לא מבטלות אחת השנייה? לא, אין ביטולים, רק מוסיפים עוד קוביות. כדי שיהיה את המגניב של לגלגל מלא קוביות. זה גם רלוונטי, כי הסתברותית זה רלוונטי. עכשיו, בוא נגיד, אבל שאתה גם, יש לך הכשרה באתלטיק. המיומנות, יש גם תכונה ויש גם מיומנויות הרי. והמיומנויות של להשתמש נכון בכוח זה אתלטיקה. יש לך הכשרה באתלטיקה, אתה... אני מרים גזעים אולימפי. לגמרי. זו קובייה צהובה שמייצגת התמחות. ועכשיו אתה לוקח את כל אלה, אתה פשוט מגלגל אותם. כן, גם את הסגולות. אוקיי. הכל ביחד. ואז בודק. כל פטיש זה הצלחה.
כל זוג חרבות, זה מה שנקרא צ'לנג' או מילים בעברית כישלון, והם מפתחים אחד את השני. עכשיו יש כאן הצלחה אחת וארבעה כישלונות. זה לא הלך טוב. לא הלך טוב. רגע, ומה זה נשר? בדיוק. זה הבסיס. האם פעולה הצליחה? לא, הפעולה לא הצליחה. אני יכול גם להגיד עד כמה היא לא הצליחה. היא לא הצליחה מאוד. אני מאוד מתחת לעצמך. אתה פשוט לגמרי. אני יכול גם להגיד למה היא לא הצליחה. כי הפעולה הייתה מאוד קשה. והדבר היחידי שעזר לך, כל הכוח שלך לא עזר. הדבר היחידי שבא לטובתך כאן, זה באמת הפולי, שמשכת למעלה, הגלגלת הזאת. אני יכול להגיד למה, והתיאור יכול לעזור לי כמובן אם אני להגיד מה קורה עכשיו, מה קורה הלאה וכן הלאה. אוקיי, עכשיו למי שלא רואה שם רחוק למעלה, אז יצאו פה שלוש קוביות ריקות, שהם כאילו לא... לא, זה כאילו לא יש... לא מעניין. נשר. סבבה. עכשיו יש לנו, כמו שהוא אמר, שניים של חרבות כפולות, וצהובה עם נשר, שחור ושחורה עם נשר. זה הצבע של הנשר עצמו לא רלוונטי. נשר... מיומנות נשר והכחול שזה... כוח. אלה בונז. בונז זה משהו טוב שקרה. אפילו אם נכשלת, קרה לזה משהו טוב. שני דברים טובים במקרה הזה. יש לי סירקולציה עכשיו ברגליים. אולי הצלחת להרים אותו, אבל רק קצת, בדיוק, אולי הצלחת סירקולציה ברגליים. יש, זה לא טוב אם יש לך כאילו נמק או כל דבר אחר שם. לא נמק, סליחה, אם יש לך זיהום או כל דבר שם, כי מה שגרמת עכשיו זה גרמת לאדם להיכנס ולצאת, כי זה חלה עכשיו במוח שלך. ואם היה יוצא לנו בונז, זה כבר שהייתי אומר שקורה. בונז זה ההפך מבונז, גם אם מבטלים אחד את השני. שוב, אין להם השפעה על האם הצלחת או לא הצלחת, אלא רק דברים טובים או רעים שקורים עקב כך. אם היה יוצא כאן יותר בונז, בהחלט הייתי יכול להגיד, כן, אתה מרעיד את עצמך עכשיו. נכשלתי, אבל מזה שרשלתי קרו שני דברים טובים, או דבר טוב גדול. קרה משהו טוב יותר גדול, בדיוק. למשל, אני הייתי אומר, אתה זזת את הבול עץ למקום טוב יותר, לעמדה טובה יותר שתוכל לנסות ממנה עכשיו יותר בקלות. אוקיי, אבל יש לנו סיבה שנייה. אז בוא נעשה דוגמה בתוך המשחק. בוא נעשה דוגמה בתוך המשחק, עזוב. בוא נשחק גם נעשה דוגמה. כמו שאתה רוצה, אבל כמובן השעה... אני לא נעשה את D&D או משהו שיש לך כאילו מינוסים שמתחילים להיבצע. זה כמעט כל שיטה יש, וגם פה. פה למרות שאין בדיוק חוקים מדויקים לזה, יש מעט מאוד חוקים מדויקים בהוראה של איך להוסיף קוביות, אבל בגדול, כשרוצים לעשות עוד דבר, עוד פעם ועוד פעם, קובייה שחורה נוספת כל פעם. אז עכשיו כאילו תנסה לגלגל את זה עם שתי קוביות שחורות וכן הלאה. אבל זה לא שחורה אין כאילו עניין של התעייפות, של... אבל בוא נעשה... יש התעייפות ונגיע לזה עוד רגע. אפשר אבל בוא ננסה כאילו בתוך המשחק? בוודאי, רק דבר אחד אחרון לפני כן, כי יש עוד שני קוביות. כן, אמרתי, שתי? לא, אבל הן עוד רלוונטיות. לא שתי קוביות? שתי קוביות. למה תיקנת אותו? לא כשהם כאילו שוגעים... דיברתי... פאק, אז מה? אתה יכול כאילו לאכול, לא יודע, ולהאכיל את הבן שלו במקלחת ונשקר תופיע, ותגיד לי, בטוויטר, שתי, ותלך. לא, אבל הוא מדבר בשגיאות, זה בסדר. ערן, יש לו אצלי חשבון, והוא עדיין יש לו בבו, הוא עדיין בפלוס. כשהוא יגיע לאפס, אני אתחיל לגבות. הקוביות האלה מייצגות מאמצים מיוחדים. כן, הם מאמצים מיוחדים, מה ההבדל בין... אז ככה, יש לכם כאמור את הסטאנס מיטר, זה את... שתספסת, לא סטאנס, זה... בנים לכם אותם כבר. זה המדד של כמה אתה פועל קונסרבטיבי לעומת כמה אתה פועל בפזיזות. שמרנות לעומת פזיזות. שמרנות זה low risk, low reward. זאת אומרת, אתה מסתכן מעט, אבל תקבל יחסית מעט מזה. האדום, הפזיזות, זה high risk, high reward. אתה מסתכן הרבה, על הקובייה האדומה יש סיכוי שתיכשל, מה שלא יכול לקרות על הקובייה הירוקה. אבל אתה יכול לקבל הרבה יותר הצלחות והרבה יותר בלגנים. בנוסף, יש לכל אחד מהם השפעה מיוחדת נוספת. הקונסרבטיבי עלול לצאת לך שעון חול, מה שאומר שפעולה לך יותר זמן כפי שתכננת. אם זה באמצע קרב, זה אומר שהיוזמה שלך אולי יורדת, או שהפעולה שביצעת עד שהיא תתחדש, את שוכל מצאת שוב פעם, הזמן שזה מתארך. אם זה מחוץ לקרב, וואו, יש איזה אלף השלכות תיאורטיות, ואני מאוד נהנה להשתמש בזה, כדי להפריע לגיבורים שלי. קיצור, מה שמגניב זה שהקוביות לא רק אומרות לך הצלחת או זה, הם נתנות לך כלים לפרש את זה, לתאר מה קורה במשחק. הם לקחו את כל הטבלאות של רול מאסטר וצמצמו אותם לרמה של סימבוליקה. זה יפה מאוד, כן. זה הכל עכשיו... תשמע, זה יפה מצד שני, כאילו מה שהיה לך ברול מאסטר זה שמי שלא היה לו זמן עכשיו להתחיל לתאר כל מיני כאלה, היה לך דברים די מדויקים. כאילו, נכשלת ואחר הסתובבה ופגע לך בפימוי וחתך, כאילו... פיין, לכל אחד יש את זה, אני אומר, כאילו, בשיטה... תעשה אפליקציית אייפון של רול מאסטר שישר מוצאת בטבלה. יש אפליקציית אייפון. לא, יש רק 32 ג'יגה באייפון, אז לא... לא, איך זה נכנס. זהו, זה בעיקרון הכל. זה בעיקרון הכל. יש שם 16. איזה? או 32. או 64. גם באייפון יש, לא באייפד יש 64. אז תעשה אפליקציית אייפון. לא נכנס. אתה יכול להרוס את הבדיחה, די מה. טוב, זה המון קוביות, בואו נגלגל הכל. אין בעיה. אז ככה, יש לי כאן עוד כל מיני קלפים, אבל כשהם ייכנסו למשחק בו... זהו, אז אני שואל אותם, מה זה? זה פצעים. אני חושב שזה מועד. מה זה? רגע, רגע, מה זה? ששש! לפני.
לא שומע קהל בבית. מצבים. מצבים. המצב שבו אתה, אם אתה נעשה מועט, עייף, כישלוני, חולה, סטטוס. אז תהי פה בית בשביל ידי ותני לי מזל. הנה, יש פה מקום על הקורסה הקטנה. מה שאת מביאה. ומה זה? סיפוק החמוד. רגע, מה שאת עושה? הנה. ומה זה המפלצת הזאת שם עם כל הזרועות שכאילו זה בטח עץ? טירוף. גוד. זה אינסנטי. מעולה, בוא נתחיל. מפלצת היא המון זרועות, מה זה כבר יכול להיות? כן. תמנון. לא, זה וורהמר. תמנון המר. נמר. תמנר זה פה. וור אוקטופוס. וור אוקטופוס. וור אוקטופוס, אם כבר. איפה אנחנו יכולים להגיב ולהפנות? איפה? הנה חתוב. לי. אני מאוד... אל תקריא לנו את מה שאתה מסמס, זה לא מעניין. צהר, כמה זמן יש לנו בערך? כמה שאתה רוצה. אבל אנחנו צריכים להקליט פרק. תאילנדית. טוב, אתם קבוצה של... בריונים. בריונים למעשה, נכון, כמו שאומר הקלף שלכם. אתם קבוצה של בריונים. הרגע סיימתם עבודה של... אתה יודע משהו על וורהאמר פנטזי? כן, כן, אני יודע, וורהאמר פנטזי, זה משחק כזה עם... אתה לא יודע כלום, וגם אני לא יודע כלום. שנינו לא יודעים שום דבר על הרגע. מה, על העולם של וורהאמר? יש לי את הקופסה איפשהו. אתם תיכנסו עד לעולם, זה בסדר. עד, תיכנס לעולם. יש שם אורקים ואלפים, אתה רוצה לדבר על זה משחק? אורקים בכף או בכף? ככה התחיל הקמפיין, המשחק... המפגש? ככה התחיל המפגש הקודם, זה נגמר, יש סלות לבנות שם, הפינה זה מזה. צריך מי שלא הצלחתי, אני חושב שעברנו אולי חצי חלק. בעברית אין אורקים בקו. כן, אין אורקים בקו. מה פתאום, הגענו עד הסוף שם, וחיסלנו את כולם. דוד, וכאילו אז הרגנו את עצמנו, כי נכנענו בפנים. זה בקי. נכון, אל תהיה, הגענו לסוף קפה המפגש. הרצתי את הרעש. ב-40 אתה רוצה לתת את זה? אתה רואה פה, התחיל לדבר! צודק, מגיע לו. איך החרוד? שלום כלב. מדי פעם יש לו כלב. אנחנו נתייחס לזה כעומס. זה כלב עזר. ואתם בעיירה אוברזייק, שנמצאת בדרום האימפריה ברייקלנד. רייקלנד? רייקלנד. אוקיי. לא רייק, זה עם קיי דגושה. בדרום רייקלנד, שזה אחת, שזה למעשה מתוך 10 האומות שמרכיבות את האימפריה הגדולה בראשותו של קארל פרנץ, הקיסר, המוקפת מכל עבר אויבים וידידים מעטים לה, זהו כנראה הארץ הכי קוסמופוליטית, הכי, אולי אפילו הכי גאה, אולי יש שיגידו הכי מלוקקת באיזשהו מובן. זה נשמע נכון. קרייקלנדים, זה קוראים כולכם. מצאתם עצמכם בדרום הארץ, על גבול הערים האפורים המובילים לברטוניה, שאגב אינה בריטניה, אלא דווקא צרפת, היא המקבילה של צרפת. ושם לכם כולם צרפתים. אז זה ברטוניה. ברטוניה, אוז'י. וה... אנחנו נהרוג אותם. אוברזייק. כעיר שעומדת על גדות הערים ממש. אין הערים גדות. לא, בוודאי שאין. מרגלות. חבר'ה, היא עומדת ליד הרים, בסדר. וגם כעיר נמל על גבי נהר הטונטויל. רב העוצמה מתמזג בסופו של דבר אל הריק. היה לי תמונה די טובה של נוף, and then it went blank. יש too much information. תקל, דרומה יש הרים, נהר, עיר. אויבים! איפה בריטניה? בריטניה. בריטניה! מדרום להרים. בדרום מערב להרים. Let's go there. מאחר ויש לכל אחד מכם לא יותר מ-22 מטבעות נחושת בכיסו, אני שומע שזה בערך השבוע הקרוב מבחינת שינה ואוכל, אתם מתחילים לחפש עבודה, וכמו רבים יורדים מן הנהר, המעט מסריח ומבאיש, מלא אדם וסחורות נעות על ימין ועל שמאל, צעקות בגרמנית, שזה יותר קדום מגרמנית. זה עם א', מעל הכל, פוסטרים וכרזות. פוסטרים? כרזות. וישנה כרזה גדולה הכתובה בכתב, במילים פשוטות יחסית, כשאפילו אתם יודעים לקרוא, כי בגדול אף אחד לא כך יודע לקרוא. לא, אני בטוח יודע לקרוא, כי אני צריך את הבאונטיז, כאילו... כן, כן. וולטר, את המילה וולטר ואת השם אני יודע. אבל חייבים את הסקיל אדיוקיישן כדי באמת לדעת כל קצת דבר. אתה צריך לקרוא מספר ולזהות את הבן אדם. זה פחות דבר. מה צריך לקרוא?
כאילו, dead or alive, זה חשוב לדעת את ההבדל. לא, גג כאילו טעית, יש לך אפשרות של... יש 50% הנחה במחיר. כן. זה יותר עצוב אם כאילו יש פרצוף של מישהו, וזה כאילו הבן אדם שזכה בלוטו, ואנחנו מחפשים אותו. או זה הבאסה שסתכל אותך. או שאני באונטי אנדר עם עיוורון פרצופים. עיוורון פרצופים. זה יכול להיות באסה. סבבה, אנחנו נמצא את הטלנט כאן לזה אחר כך. יש כזה דבר. לא, אין כזה דבר. באמת, לא במשחק. אני מאמין לך, אני מאמין לך. תקשיב לרדיו לב, אמרתי לך את זה כבר. נכון, אמרת לי פעם, ואז שרפתי. יש לא פרוסטר בולט מיוחד שקורא לאנשים, אנשים עזי לבב, אנשים עזי לבב, לעבודת סבלות, הדורשת סכנה מסוימת. בסביבות אוברזק, בערך סמכותו של לורד מקומי, שזה עתה עבר לאחוזתו. המובטח שכר של 6 שילינגים, שזה מאוד יפה ליום עבודה אחד, שזה כל מה שנדרש. שילינג זה מטבע כסף, כסף זה 25 מטבעות נחושת. זה כולו מחזיק אותנו לעוד שבוע. זה 6 שבועות. 6 שבועות. אבל אמרת 22... נכון, וזה פי 6. אבל מתחלק בין כולם. לא, זה לכל אחד. גוד. זה 6 שילינגים ליום לכל עובד. חשוב. למעשה זה, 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 זה סכום... זה יופי של כסף! בשביל העבודה של יום אחד זה כנראה אומר... האנס רוצה לקחת את העבודה הזאת, הוא מדבר על עצמו בגוף שלישי. היטלר גם. מצוין שמה שבמידה אתם מעוניינים, היטלר! לא, לא, לא היטלר. לא. בבקשה, לא היטלר. אנחנו לא נצליח להסכים. הימלר? הימלר, אוקיי, הימלר. טוב, אדול, למה? אני מתנצל, יוטיוב! מה? אתה תפעד אותו? זה יעלה ביוטיוב? לא. בוודאי. אז אתה לא יפיע אותו? מצוין שב... תפעד אותו! אתה יכול לכבות את הדלת? איך הוא חבל את זה? אני לא קם איתו, בואי תהרג את זה. מה אתה פשוט על המרכז? זה מישהו מופע? סבי, מה אתה נעב? יש לי את רייט. הראה לך מה זה. זה משהו מופעל, אני הולך לבדוק מה מופעל, טוב? את נהדרת. האנס חושב שצריך ללכת ללורד. אני יודעת מה קרה, כדי ש... הלורד עצמו נראה שם כלשהו, האוס. לא מצוין פרטים. אז איך מוצאים את העבודה? מצוין שהמעוניינים מבקשים לגשת לרד מון אין, שנמצא על גדות הנהר, ושם אני מבקש את הר הנדריק. הנדריק, עשית פיצה? כן, לא מתחממת. פיצה, לא, לא, זה צריך לחימם כזה, לא עשיתי אותה, נגעתי באנרגיה, כל הטעם שלה באשמתך. אז מה השם שלך? סבסטיאן. סבסטיאן? אני מחפש, אתם מסתובבים כאילו איזה כלב כזה. גטה. גטה זה טוב! גטה זה טאג. גטה זה טאג. היי, יש לו עם זה, לא, לא, לא. לא, זה טוב, כי זה, אתה יודע למה זה, זה קיצור של גו גטי. לכי על זה, אבל אני אגיד לך מי את זה. אתה רוצה לקרוא לך בוגיניים? אני אינדר. מי היה שר התשגירי פרסומת? לא, איך קוראים לו? זה לא אינדר. לא, גבנס? גבנס, מי גבנס? לא, אני זה שעושה קישור חברתי. פאק יו, גבנס! יתר יותר טוב. לא רוצה. טוב. אם אני רוצה אותו בסוף הפודקאסט, בסדר? אין לי בעיה. אין עבודה. אתה מבין שזה יעלה ליוטיוב, ואז המשחקייה תצא מחוץ לחוק. קורא פרסום. אין דבר כזה פרסומות. יש. יש. אני אקרא לזה בזיו. שולחים לכלא. יס! אני אקרא לך גימל. בסדר? גימל יפית. לא. שהוא לא יענה. כן, הוא לא יענה. טוב, יוהאן. האנס. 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 יוהאנס. היית יוהאן. כן, הייתי יוהאן, שכחתי פשוט. אידיוט. יש לי פיצול אישיות. פיצול אישיות. יש לו. יוהאן. פיצול אישיות. יוהאן. יא? בואו נלך ונעשה דברים. לרד מול אין איט איז! למה? יבול! רד מול אין. המשפטה הגרמני שלך עושה לי כאב ביצים. לטס גו טו דה רד מול, יא! יא! יבול סבסטיאן! יבול! היי צווי דריי, היי צווי דריי, היי צווי דריי, אני לא יודע אחרי זה. אתה עוד איפה ארבע, פירפורט סקסי בנחנו איתו. ידעתי שאני בפנים אתה כזה. יא. זה דרכון גרמני, הייתי צריך לתרגילים לדעת שזה. ג'רמן דרגן יהיה, יאס! מה? דלת מונדק נפתחת לחדר מהביל. דלת! דלת. דלת.
וריח לא נעים שפה שהם בפנים, זהו פונדק ספנים, מקום לא כיפי במיוחד. איזה סוג של ריח לא נעים? אוסף של ריחות לא נעימים. בעיקר של גופות לא חוצים. לא חוצים, ושל הרבה הרבה פיח, החלונות סגורים, נעולים בפנים, המקום בדרך כלל קר במשך רוב השנה, ולכן מחממים אותם בפנים, דווקא היום די נעים. כמו בבית אימא! אין פה דרך לפתוח את החלונות. שגדלת בבית יתומים! לא, גדלתי בבית צ'כי. Let's go in! יש שם מספר תאים פרטיים בצד, עם וילונות נהויים כאלה שמסתירים אותה. כאמור, רק השישיות נראות את החדר שהוא בסך הכל די חשוב. החלונות מלוכלכים לגמרי. ומה שנראה כמו 30 איש לפחות. את מבלבלת את יוטיוב! ששותים ומשתכרים להם בנוחות אפילו בשעה הזו של אמצע היום. הבוקר המוקדם. לא, אמצע היום. צהריים. צהריים. זמן לברת וורשט. מה זה? זה נקניקיית דם. יס! זה היה. איך קוראים לבוכות של הצהרונים לחפש? הרהנדריק. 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 יואן. אני אלך לאכול, אתה תביא את הרהנדריק לכאן. הרהנדריק! אתה פשוט צועק את זה פנימה? כן. אני נכנס וצועק את זה. בסדר גמור, רבים מרימים ראש אחר כך וצועקים, מי שמשליך עליך ספל חצי ריק. חמה של בירה. צועקים, צועק את זה, ואיזה מישהו צועק, הרהנדריק שלך כאן, כאן! נו, שלא מפת, לא מפת, אמרת את שלא נכון. מוזגת, מצודקת כולה מהאוקס. הרגשתי משהו דקת. פריאה, ברורות, הצלקות נותרות. עוברת ואומרת, שמע יקירי, הוא שם בסד, אין צורך לצעוק בכל כך כל קולות. הרבה אנשים כבר באו אליו כאן היום. תודה לך, פראו. הזונה השתיקה אותך, הייתי רגע אותה. רק דמיין, היץ! היץ ואיץ! בגלל זה אני המוח של החבורה ולא אתה! עידית! או סבסטיאן, לא זוכר, אחד איתנו המוח של החבורה ולא אתה! לך תדבר איתו, אני אוכל את השוויינצוויין גרמני הזה. ברט וורשט. ברט וורשט, זה אני אוכל. כן, אני דופק לו בווילון. דופק לו? דופק לו לשולי ה... כל דברים שם בפנים, אומר, כנסו, כנסו. יא, ברט וורסמן! קומן! קומן! אני נכנס. לא צריך. אתם נכנסים בלגלון שבדיקה שלו. ולמי שלא רואה שיוהן הוא איש רזה מלא סכינים ודברים. אל תיקח את השראה אתם בגלל מהציור הזה. לא, זה היוהן. אין בעיה, זה יוהן. ככה הוא נראה. ככה זה נראה. הנס לעומת זה. הנס לעומת זה. זה תאומן. אז יוהן. זה תאומן רשע שלו. מה שנראה כאילו יוהן רוכב עליו בלילה. ומה יש לכם קוביות? בונים גדלים. יש לי קוביות. אני חייב לציין שהמקום ממנו אני בא, זה היה אחלה של אופנה. לפני 10 שנים? לא, כנראה מאלסדורף. למה אתה יורם בו חצים? אני מסביר שאתה מאלסדורף. יש לו מטרה. או, זה גאוני. במקום שיורו לו בראש. ואז הוא קר, יורם חזרה. טוב, אני יורם בו חצים. המשחק הזה מדהים. זה אמייסינג. פשוט מדהים. יא! הרהנדריק הוא אדם מכובד למדי, הוא לבוש במין ביגוד שחור, מוערך מאוד, על אף שהוא מזיע וחם. בתוך התא הקטן הזה אין שום עיבור בכלל. עדיין לבוש מלא, הוא סגור עד הקצה, עם מלמלה כזאת לבנה גם מהצדדים. באופן מפואר למדי, יש לו מקלחת קטנה, אבל שהוא מדי פעם ככה מנסה להוריד מעט מהזיעה, אבל ידו הימנית. רק כף היד, אחוזה כולה, וחוץ מהזרת פחות או יותר, במין שבושת מאוד גדולה, מאוד עבה מסביב לו, והוא לא מזיז אותה. למעשה כל פעם שהוא נאלץ מעט לנוע, למשל כשנכנסים הוא קצת מזדקף, הוא בפירוש נעשה מאוד כואב כשהיד שלו נאלצת לנוע מעט. יש לפניו לא מעט מסמכים, וכשאתם נכנסים, אבל הוא שם אותם בצד, ומביט בכם במבט. רטון למדי, ושואל, זה בעניין ההודעה? יא? יא מן לורד. יא, הוד כבודו. כן. ולמה אני צריך לקחת אתכם? כי הוא הכי טוב במה שהוא עושה, והוא הכי טוב במה שהוא עושה, הוא הכי טוב. ואני גם הכי טוב במה שהוא עושה. אתם יודעים להרים עבודת צבלות, יש לכם? לא אכפת לכם להרים קצת משקל. אתה יודע כמה כוח צריך כדי לדרוך את הקשת הזאת? סבסטיאן יכול להרים פיל.
פיל קטן. פילון, הייתי אומר. מברונצה שמצאנו, הוא הרים אותו ושם בכיס. אני גם מתאים מה שאתה יכול להרים. הוא יכול להרים את הדין שלי. אני מבקש ממישהו מכם שיגגל את הצ'ארם. למעשה, מאחר ואתה דיברת אחרי הרבה, לדעתי אתה זה שאתה גגל. לא, לא, אני צ'ארמי לא יודע להשאר. פאק יו! צ'ארמים שלי כל כך... סליחה, אני אמרתי שאני הכי טוב במה שהוא עושה, הוא הכי טוב במה שהוא עושה, הוא הכי טוב במה שהוא עושה. זה לא היה צ'ארם במיוחד, זה בסך הכל להגיד אם כבר משהו תאוטולוגי. אינפיניטי בקונברסיישן. זה לא רלוונטי כאמור. זה לא משנה, זה אפס, אבל פשוט לא נגמר. הצ'ארם שלך, אז ככה. איך מודדים את זה? דבר ראשון, פלושיפ שלך, זה הצ'ארם הבסיסי. יס! ארבע כפולות. ארבע. עדיף שאתה מדבר. פאנק יו. מאחר ואתה בסטנס שלך ניטרלי כרגע, לא רקלס ולא קונסרבטיבי, אף אחת מהן לא הופכת לקוביות כאלה. קוביות של סטנס, הן קוביות כחולות שהפכו לקוביות אחרות. אבל הוא בהרבה אדום, יש לו הרבה אדום. לא, יש לו הרבה אדום ואני לא שם. הוא עומד על ניטרלי, הוא כרגע באמצע. כל אחד מכם היה יכול להחליט. אז למה זה לא סימטריק? כי כל אחד זה שונה, מה אתה מפגר? כאילו נולדת ברכבת? מה העניין? זה המקצוע שלו, פאג. פאג מפגר. יש תמונה, כאילו לא עשית את ההקשר בין זה לזה, כאילו מה? רכבת? רכבת. איך קובעים איפה זה עומד? לפי זה! לא, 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 איפה זה עומד בתחילת, בעיקרון בכל תור, בכל תחילת סצנה. זיו, אני צריך לשים על הסרטון הזה ביוטיוב, לא לילדים. לא למבוגרים גם. אוקיי, הסצנה אתם יכולים להזיז אותו צעד אחד הצידה אם אתם רוצים. אוקיי. יש צד שלך. נאוואק. יא. שתי קוגות לבנות, כי שני החבר'ה עזרו לך כאן באופן די נמרץ. קוגיה סגולה, כי הבחור הוא לא בחור שקל ללהרשים. וקוגיה שחורה. אין בעיה. ניר. מה קרה? לחו"ל. כן. אם אתה צריך, מה קרה? הלך לחו"ל. מה עושים לך? לומד מחזות זמר. מחזאות זמר. שחו"ל אוהב. פחות חשובה. תן גלגל מיוזיקליזם. וקוביה שחורה אחת בגלל שכרגע כואב לו ולא במצב רוח טוב ואין לו כך כוח לך. יש לך ריח של ברטפורט. מיינד! אין לי, אין להם. אין להם. לא אכלתי, יש לי ריח של ציטון. זה מה שאוכל על בוקר. לא, כשאתה לא אוכל כלום, הגוף שלך מתפרק. אתה מוכן לגלגל את הקוביות? אני אקבל את הטענה הזאת. תבדוק, שמישהו לא אוכל הרבה מאוד זמן, או שיש לו זה ריח של הציטון. אני מאמין. מה אלה? אלה הבייסיק סקארד. זה מוכן לגלגל! אני מלמד אותך תוך כדי, זה חינוכי! חינוכי! אוקיי, בוא נחריג, בוא נספר לך על מה יצא. יצאו לנו שני פטישים, זה מה שאני רוצה להגיד. הוא יגיד! הוא המנחה. אז ככה, יצאו לנו שני פטישים שמייצגים שתי הצלחות, יצאו לנו שני חרבות כפולות, מה שמייצג שני כישלונות, הם מבטלים אחד את השני לגמרי, אפס מבחינת הצלחה וכישלון, כלומר כישלון. אלה יצאו ריקים. אבל יצאו, שוב, ריקים זה לא רלוונטי, פשוט לא קוראים אותם. אבל יצאו גם שני בונז, שתי בונוסים. מעבר לכך. שניים. עכשיו, סבבה. זה מאוד מאוד מעצבנים. שניים אני ארוג עוד מעט. אתה לא יכול לשתים. קבלת. זה לא עוד לייב. ישנו שימוש תמידי שאפשר לעשות עם שני בונז או עם שני ביינז. בונז וביינז תמיד יכולים לעזור לפתיג ולסטרס. סטרס ופתיג זה הדברים המצחיקים האלה. זה נראה כמו דמעה קטנה כזאת או משהו. דמעה קטנה! וזה מייצג כמה אתה מנסה עייף או כמה אתה לחוץ. אוקיי. התכונות המנטליות. אני, לא על מישהו אחר. זה יכול כל אחד. לא, שאם אני משפיע על מישהו... אתה יכול להשפיע על מישהו או שאתה יכול להיות מושפע בעצמך. במקרה של ביינס כמובן הכוונה היא שאתה נעשה... יותר. אתה מרפא סטרס, אתה נעשה פחות בונז, דברים עובדים לטובתך, אפילו שלא הצלחת, אתה אומר איזשהו משהו משעשע שמבדר אפילו אותך, ואתה קצת, מה משהו עובר לך. לא היה לך שום סטרס, לא היה לך שום פתיג, וזה לא רלוונטי, אבל רק שתדעו, תמיד שני ביינז או שני בונז יכולים לשמש בסטרס פתיג. במידה וזה לא, אתה יכול להפרש להם כמובן בכל דרך אחרת. אוקיי. עם ביינז ועם בונז אתה קונה השפעות. למשל, אם הייתם משתמש עכשיו בקלף כדי לנסות לשחזר על הקלף מצוין מה ביינז ובונז יכולים לעשות. אה, נייס. אתה יכול לקנות את ההשפעות האלה כאמור שוב. עכשיו, אין כרגע סטרס, אין כרגע פתיג, לאף אחד מכם, אם כי אתם לא רוצים שיהיה. סטרס ופתיג, כמובן יש כולם, יש גם נקודות פגיעה, זה נקרא כאן וונז, זה משהו כמו 13 בממוצע לכל אחד, אבל זה הרבה פחות חשוב מסטרס ופתיג. כשאתה צובר הרבה סטרס או הרבה פתיג, כשאתה באמת מתעייף או כשוואלה כבר אין לך כוח, אתה מתחיל לצבור קוביות שחורות לתכונות שלך. למעשה כשהתכונה שלך מספיק נמוכה במקרה שלך של הפלושיפ שלך הוא רק 2. אם תספוג 3 סטרס, אתה תתחיל לקבל קובייה שחורה לכל פלושיפ. עוד סטרס, עוד קובייה שחורה. כך זה משיך ועולה. אם הסטרס שלכם גבוה יותר מהוויל פאוור,
אתם מוכרעים, אתם סטריינד, ואתם עלולים לחטוף אינסנטי. למעשה אתם די בטוח תחטפו אינסנטי, אבל זמני, רק עד סוף ההתקלות. אלא אם המצב ימשיך ויחמיר, ואז תהפוך לקבועה. נכון. פתיג סתם אומר שאתם ממש בחר, כי אתם לא צריכים לעשות שום פעולה פיזית. זה פשוט לא כיף. שישות. שישות, זה ממש שישות. עכשיו, ההשלכה של זה היא שהנדריק ממשיך להביט פחות או יותר ככה. אבל הביינז, בוא נפרש אותם, הבונד, סליחה, הבונד, נכון. בוא נפרש אותם בתור... בוא נפרש אותם לצורך העניין, נגיד, בתור קוביה לבנה נוספת לבחור הבא שינסה להמשיך, כאילו, את הדיוק, לתפוס את זה ולהמשיך את זה הלאה. מי שינסה לתפוס את הכישלון הלא מאוד מרשים פה של... אנחנו פשוט נורא טובים, כמובן. שזה פחות או מה שנאמר כאן. תראה. אני לא יודע מי יגיע אליך עד עכשיו. כולם רמאים. אבל אני מכיר פה את החבר'ה, אני הסתובבתי במקום הזה. תאמין לי, אין פה אף אחד באמת שיכול לעשות את העבודה הזאת בשבילך. בטח אם מסוכנת. לא רגע, אם זה מסוכן זה לא בשביל... אולי... אני רוצה anything about danger. זה כמובן לגמרי נשמע צ'ארם. יש אגב כמובן עוד דרכים להשפיע אנשים, גייל זה ממש לשקר לרמות, להפריע. כן, אבל יש לי הרבה חלק. סבבה, אין בעיה, גייל עובד על פלושיפ גם כן. אינטימידייט, שבדרך כלל עובד על כוח, אבל הוא יכול לבטן כאן פלושיפ, ולידרשיפ. הוא לידרס, לידרס, דודי לידרשיפ, בוא נראה מה קורה. מה שאמרת עכשיו הוא מאוד צ'ארמי, אתה בהחלט מוזמן לגלגל כמובן. תגיד, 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 תראה לו, 17 פלושיפ, תגיד את הכל. עם מה עוד? מתחילים, פלושיפ. אוקיי, אז לא קרה איזה בונוס, כי הוא זה עם הקודשרים. קוביה לבנה בגלל ההצלחה מקודם שגרמה לכך שהוא יתחיל להתעניין בכם, וזה בעצם... הייתה קוביה לבנה? הייתה, אבל מסיבות אחרות. וקוביה לבנה נוספת על כך שהיה כאן צמיחה מאוד במקום, כזה המשפט הזה שהוספת ממש במקום, שעוזר לך לדעת לדעת. וזה מה שיצא. בידן! שלוש הצלחות, כישלון אחד, ושאר שתי הצלחות. בין וגון מבקים אחד את השני. ובסופו של דבר... כלום? לא רלוונטי. שתי הצלחות. יותר הצלחות אגב זה יותר טוב. בדרך כלל רק שלוש הצלחות זה באמת נחשב למשהו. היי. הנדריק מביט בכם ואומר, שוב, עם היד כמו כל כך קפואה במקום, מדובר בעבודה עם סכנה לא מובטלת בשביל סבלוס. גבל זה אוהב סכנה. זה בדיוק למה אני אומר שאף אחד אחר לא יוכל באמת לטפל. וזה אני בטוח שיש פה חבר'ה שיכולים להרים ארגזים. שמי השני הוא סכנה. הנס סכנה אנדרסן. יש ככה קניין אחרון שכדאי להבהיר. הסיבה לתשלום הגבוה מעבר לסכנה המדוברת היא גם שנדרש מידה לא מובדלת של דיסקרטיות. אנחנו לא נזכור כל פאג מהרחוב, כמה טוב שגבר זלה, לא נזכור כל פאג מהרחוב. אנחנו נגיד למישהו שמסוגל לשרת באופן חשאי. אתה שמעת על המעסיקים הקודמים שלנו? אני יודע אפילו מי אתם. כנראה שהיינו סקרטים. זה מאוד צלש. מה הסכנה שהוא מדובר? במיוחד. אני לא יודע. אתה שומע אז לצעוק שמות של אנשים בפונדקים זה לא מה שהוא רוצה. נקודה טובה, נקודה טובה. זה לפני שבגלל שסקודת. מה הסכנה הבא מדובר? יא? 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 יו? הר הנדריק שוב פעם מיישר את עצמו, בכאב ניכר לידו הימנית, שם עליה ככה את... פונט, מה קרה ליד שלך? אדוני, הרשה לי בבקשה לפתוח בדברים. ודאי. ידי היא עניין פרטי. זה מן הנימוס לפנות ככה למעביד, ועוד משרתו של לורד. משרתו? כן, אבל משרתו ה... אוי, ברח לי השם שלו. שנייה אחת. לורד? כן, כן. כן, כן, סליחה, בוודאי. זה רק את הספר הפוך. לא, משנה, נזכרת.
אדוני הלורד הרולד אשפנברג נכנס לאחרונה לאחוזת גריינוולד שנמצאת מדרום לאוברזייק בתוך הרייקוולד. זה שמו של היער הגדול שהוא בעצם רוב רובה של מרכז האימפריה. הוא מתפשט פרח לכל עבר, הוא פשוט יער עצום. הוא מלא בדברים שרוב האנשים מעדיפים שלא לדבר עליהם. אדוני נתקל בבעיה מסוימת עם כניסתו לפני כשבועיים אל האחוזה, והיא קיצבת האחוזה, מפגין בוטות מסוימת, עצלנות רבה וחוצפה שאינה ראויה לצוות משרתים. אני מאמין כי יש לפטר את כולם, אך אדוני הלורד סלחני יותר, הוא גם חשדני יותר. חושב כי ישנו אולי איזו מזימה או דבר מה שהם עוקבים נגדו, או שמה למה שנותר מהלורד הקודם, הלורד ארקפילד, שנעלם לפני מספר חודשים. אני אבדר את רצונו של אדוני, ונשלחתי לזכור סבלים כדי לעזור להוביל את האחרונה בקרקרות המטען אל תוך האחוזה, אך בנוסף, תפקידכם הוא, אם תסכימו לקבלו, להיכנס אל האחוזה כסבלים מבחוץ, כחלק ממעמד הפועלים, יש שיגידו, ולהתערות ביניהם במהלך אחר הצהריים והערב, ולנסות להבין, בשביל אדוני הלורד, האם ישנה איזושהי התרחשות שם, מה בעצם חשוד כל כך בעיניו. האם הדבר במסגרת יכולותיכם? Sure. ודאי. יפה, אם כך. אין דבר שאינו במסגרת יכולתנו. אני שמח לראות את הנמרצות הזו, היא באמת כל כך בניגוד חד לעומת העצלנות הפושעת בקרב אנשי האחוזה. אבקש מכם כך להיות כאן מחר עם אור ראשון, אני אהיה בחוץ על גבי הקרקרה ונצא לדרך. ודאי, אתה תופה סכנות מסוימות? ספציפיות? לא מיוחד. אינטואישן? מה זה עושה אינטואישן? אינטואישן זה לחוש את הגייל של מישהו אחר נגדך. לחוש באופן כללי, זה סנס מוטיב. אני רוצה להשתמש בזה. אז גלגל אותו. עכשיו איקס. בדיוק. איקס זה אומר שיש לך הכשרה באמונות הזאת, יש לך קוביית צהובה אחת. להוסיף לגלגול. ומה אני... אינטואישן הוא גלגול של אינטליג'נס. אז עוד 8,000. חמישה! הרבה אינטליג'נט. אתה מסתבר שיש לי אקדח ולא רואה. היילי אינטליג'נט! ועוד משהו? כן, כמובן. תמיד מוסיפים הרי גם את הקוביות של הצד היריב. הפלושיפ שלו, ובמידה הוא מנסה לשקר לך, אז כל דבר נוסף, הוא יכול להסתרף בזה, במקרה הזה אני מוסיף את אלה. ולא אומר דבר. אבל מספר קוביות הסגולות הנמוך מציין שהוא לא מאוד טוב בפלושיפ. או שהוא לא ממש מנסה? אז שני אלה מתבטלים. נכון. ועדיין יש לי שתי הצלחות. ושני בונז. אז נשתמש בבונז כדי לתת עוד מידע. ההצלחות אומרות ככה. הבנתי שהוא משקר. הר הנדריק, כן. אתה יודע בדיוק. לא רק שהוא משקר, ישנו, אכן, ישנו איום מסוים למדי שהוא בהחלט מודע אליו. יותר מכך, אתה יכול להבחין בכך שהנדריק לא משוכנע ש... הוא אולי רוצה להרגיש בכך, אבל לא משוכנע שהמסע, אפילו מחר בבוקר, יהיה נהדר מכל סכנה. הסכנה המדוברת שמנה הוא חושש נמצאת באחוזה, אבל הוא חושש ממש גם מהמסע. הפציעה כמובן קשורה לכך, ואתה די בטוח שהיא טריה. הר הנדריק, אם אתה רוצה שאנחנו נעשה עבודה טובה, כדאי שנדע מה על מה אנחנו עומדים, ככה נוכל לבוא מצוידים יותר טוב ומוכנים יותר טוב ונוכל לשרת את אדונך באופן מוצלח יותר. גלגל צ'ארם, אני אוהב. גלגל צ'ארם. צ'ארם זה פלושיפ? צ'ארם זה פלושיפ עם לחש דבר נוסף. כמה היה שלך פלושיפ? אוקיי, אז זה שתי קוביות, לא? אני אתן לך קובייה לבנה נוספת, כי אתה בעצם בונה על מידע שהרגע אספת ואתה יודע מה להגיד לו. הקובייה השחורה שלי מכך שהוא לא סובל את אינספיירד, מה נותן אינספיירד? אינספיירד זה סטטוס. זה אומר מה? אני אראה לך בדיוק את הקלף. הראה לי את הקלף. אינספיירד אומר קוביה לבנה לכל הסקינג'קס. ואיך אני יכול להפוך את עצמי אינספיירד בעזרת האינספיירד וורד ולעשות אינספייר לעצמי? אינספיירד וורד, מה שהוא אומר בדיוק זה כך, זה גלגול לידרשיפ.
אתה מדבר למטרה, המטרה נעשית אינספיירד. אני יכול לדבר על עצמי? אני יכול ללחוש לעצמי מלאים... לא, אני לא אקבל את זה. טוב. שלוש הצלחות, אתה מאוד משכנע. ושתי גולגלות. ושתי גולגלות, נכון. ביין ביין ביין. ביין ביין ביין. סטרס? בדיוק. אתה חוטף אחד סטרס, אתה... כל הניסיונות שכנוע הנאלצים, המאולצים האלה. בדרך כלל דף הדמות מחלקים אותו, כאילו דף הדמות ממש מחולק לצהוב ולכחול, זה מקומות שבהם ממש שמים סטרס ופתיק, כאן שאני אצג את זה על ידי הצבע שלהם, זה סטרס לעומת, סליחה, כן, זה סטרס לעומת הצד השני של זה, שזה פתיק. זה סטרס אחד, זה סטרס שלרגע אחד נראה שהוא ממש... כשלרגע, אני לא חייב להיות שלך היה כזה גודל. שאני כבר כמעט בכזה גודל. זה אותי לך. נכון, שלך ממש גדול. כשלרגע אחד אתה חושש שאולי בעצם אתה מעליב אותו באיזשהו אופן, והוא פשוט, כשלך בכזה מבט שאתה חושב שאוקיי, הוא פשוט יפטר אתכם, והנה הלכו להם שישה שילינגים. אבל הוא רק אומר... אתם רוצים לדעת מי הארמון הזה? של מי הארמון הזה? שפייפייה נרדמת. היא בטח ישנה עכשיו, אל תעיר אותה. האמת שזה הגני. הרמון ממש מפריע לי, אתה יודע שזה לא נכון. הכלב? כן. הנדריק אומר כך. הוא התחלת את השטן, ירדתי לריץ. בזמן האחרון, אחוזת גרנוולד סופלת מהתקפות של פלצות סטוגו, אבוקות מהעצים. אנשים בחלקם אדם, בחלקם חיה, יצורים פראיים. אינם יודעים מדוע הם התחילו. כמו העצים שלי. אמרתי לך שברוני הילדה היא לא עסק טוב. הייתה גם מדת, זה לא... לפעם נגמר בטוב. הוא פיצה. אינטרשיאל קאפלס. הוא פיצה. מה אתה קורא אמר? הוא פיצה. אתה צריך לבטל את זה. הוא פיצה, הוא התכוון זיו, הוא פיצה. זה מה שאמרתי. יובי! אין מקום מיוחד לפיצה. הנה פיצה. שלום פיצה. שלום פיצה. פיצה זה שאנחנו מתחילים לעבוד מחר בבוקר ולהעמיס דברים. זה הדרוש של זיו, והאופן שבו הוא נעלם. שתק ולא עזר לכם, מעלה את הסטרס של החבורה באחד. טיפסתי מלא. טיפסתי מלא קודם. זאת הבעיה. צריך להיות... זה חם. זה בעצם זה חם, כן. אם נופל לי פיצה על גבי דף החבורה, אתה קונה דף חבורה חדש. מה זה, צלם ורפיס? יש להם אבל עזרים, יש להם כזה סיניק עזרים. יש לי פנטזי פלייט, הם טובים, יש לך לי חלופה. אני אגיד לך, אני אדבר לך את זה. אה, יש לי נייר, ככה זה נייר, זה יותר קל לך. יש לי נייר. תגיד להם, נופלה לי פיצה על הדף. גם אני רוצה. הם מכירים, מקבלים את הרושם מהנדריק שהוא חושש מאוד מאנשי החיה. והוא מודיע לכם שכדאי שתבואו חמושים. בזהירות. ודאי. יוהן לא הולך בלי חמוש לשום מקום. או, יא, יא, אומר הנדריק, יא, יא, יא. גם טמבל, גבל. וואי, זה היה זול. אוקיי, כן. כן, מתי? טמבלס, זה הכינוי לך. זה היה כאילו... זה ככה קראו לך, זה ככה... ככה אימא לך, ככה זה קטן. יאה, ברוך, יאה. יש שיר שיוהן שר לפני הרבה מאוד זמן. כשגבלס לקח את כל היהודים, לא אמרתי כלום. אני אגיד מילה אחת. יוטיוב! קודם כל, זה שיר... אני אשים ביפ, כל פעם שנדבר. קודם כל, זה שיר חינוכי. נכון, האמת שזה נכון. אני חושב שאם כבר, אז יש בו זו ערך. אתה נושא? אני... אתה הבנת מה הג'וב שאנחנו הולכים עליו? התחלת להסביר, ואז היית עסוק בבדיחות. אנחנו הולכים ללבות כרס. קרקרה של דברים, להעמיס, לאחוזה של הברון הזה, בתוך היער החשוך, שצופים התקפה של אנשי חיה ויש דברים חשודים עם צוות האחוזה. שזה בעצם תפקידכם האמיתי. לבדוק מה אנחנו רק אליהם. למחרת הבוקר שאתם רוצים לקנות משהו, לעשות משהו. אני אשיחה אחרת? נאים. אין לכם ציוד טיפוס? טיפוס? מה זה טיפוס? זה כאילו, אני אשים? לא, לא נעשה. כאן, איך שיש לו הזדמנות, הולך קונה שלושה חברים. סטנד פוט פול. בדיוק.
למחרת הבוקר אם ככה, ממש בשביל... למעשה אנחנו צריכים בגדים של סבלים צורים. תוכל. לך מה ידאוג, הבגדים שלך הם ממש מקבילים לאלה של סבל פשוט. הבנתי. כן. אתה למעשה שאתה שלט, בצד יש לך צד אחד את זה, צד שני יש לך אני סבל פשוט. הבנתי. זה רק ככה, תחפוס הכי טובה. טוב, למחרת בוקר, ממש מוקדם, מוקדם בבוקר. יאבל, קום! שמאוד חשוך עדיין בחוץ. מה שאתה מעיר ובועט פה זה כרית מחוצה בזה? יפה מאוד, גבריאל. אני כבר מחכה בחוץ. הרום. מוחץ את עצמי עם סלעים. אז דעת, זה כאן נגמל היום. זה מחשן. זה נקרא ווטר און דרוף. נכון, זה היה מצחיק שאמרתי עכשיו. כרכרה פתוחה. למעשה החלק היחיד שלא נקי בי זה הפין שלי, כי אני לא קרם. את הסלעים לשם, דצנת. זה שנוכל. זה כזה... ביפ! ביפ! זה מדבר. ביפ! ביפ! אל תתבורק. סודר. אם מישהו שאוכל הוא מסתתף. אוקיי. אני צריך להפקיד. גם? אתה רוצה להגיד משהו גס? דרך אגב, זו דוגמה למה יש הורים שלא צריך לשאיר אותם לילדים בחינוך בבית. מתרונותיו של בית הספר הטובות. אני מחבר את זה עם כל ההערות שלך מפרטים קודמים ולוקחים לך את הילדה. הכיכר הרחבה למדי והיא עמוסה בארגזים ותיבות שקשורים היטב. אמרתי לך, עכשיו זה נפס לי בפה. על זה זהירות. מקדימה, העגלון לצד שני סוסים עייפים למראה. יושב ולידו יושב הנדריק, לבוש באופן די דומה לפי שהיה אתמול. עכשיו היד השנייה שלו חבושה. מפנה לכם ככה במהירות, כמובן עם יד שמאל, לא מדמיין. יא! וכשאתם שואלים איפה לשבת, אז הוא אומר, על הכרכרה למעלה. אין שום מקום אחר, על הארגזים. הכרכרה או עגלה? עגלה, עגלה. על הגעה למעלה. זה מובס. נכון, הכרכרה סגורה, עגלה... ילד, מה זה משנה אם זה עכשיו עגלה או כרכרה? זה צריך לתוכנית הגנה אחרת לגמרי. כן? תסביר את זה בבקשה. אין תקרה. תסביר את ההבדל. אין תקרה. ו? ואז זה יכול לקפוא לך מלמעלה. מה? לעומת... שאם יש תקרה, לא רואים פה לך מלמעלה. לעומת הכרכרה שעשויה ממה? ממה? ממה היא עשויה הכרכרה? עץ. עץ. ואז כאילו שזורקים עליך מלמעלה, נגיד חץ בוער, מה קורה? לא זורקים עליך חץ בוער. מה שואלת מוות. קופץ עליך מלמעלה. עם החרב, והוא לא חודר את העץ כי הוא עשוי מעץ קסום. אתה יושב בתוך הכרכרה, ולא רואה מה קורה בחוץ, פשוט מזנק למעלה עם חרב. נכון, יכול להיות זאת בעיה. כרכרה, זה אומר ש... רגע, אז מה אתה מעדיף? זה לא אמרתי שזה עדיף, אמרתי שזה אחר. פעמים מתנבים. אין בעיה. גם אני רוצה. פלח, כל הכבוד. ככה משיג מה שרוצים. שפה מזמן. כל מיני ברגל, אה? אתם יוצאים לדרך. שפה מזמן. העגלה עושה את דרכה ברחובותיה היחסית שמיימים של אובר זיק לכיוון דרום. ויוצאת אל הארץ הגבעות המשתפלות כלפי דרום. הבוקר עולה אט אט בעוד אתם עושים דרככם כבר... שעות ספורות עד שאתם עוברים גם בכפר, כפר מקומי, באחרי השם שלו. אז ניקח את סטרונדורף לצורך העניין, וחולפים על פניו עוד דרום ומערב. ביקשתי מפגר ותשפריץ על הכל. בכיף. עוד דרום ומערב. מה, מה, שטפתי אותה והכל. זה של גליה, אסור שתגע בה. אם זה יישבר, גליה תהרוג אותך, חבל. אז אני לא אשבור אותה. אני נראית כמו כוסית של כוסית. תודה, דיאל חזק. כמו שהיה פיצי קטנה, הם יודעים מה קרה לי? את רוצה מיץ ענבים? בסוף... סיפור טקס פרסידנס. גדלתי ובסוף התחפשתי בביאן דמר, צייק בגובה כזה. ואז נגעת בגיל, זה רק,
נגעת בקישור, ו... אני אגיד לכם את ההסביר. כן, בסדר. אוקיי, אין בעיה. ואז, בתום שהייתי קטנה, גדלתי וגדלתי, ואז... שבוע. הוא נגמר, ו... כי פשוט לא היה סיפור, זה סתם דיבור. כי עשיתי... פשוט רציתי... ש... ואז עשיתי איזה צף ועוד מה שקרה פעם. אז ככה בערך גם הלנדיק לאורך הדרך? הוא מדבר הרבה. אני נרדם. הוא לא מדבר בכלל. הוא שקט למדי רוב הזמן. יפה מאוד גורי, את מדברת נורא נורא רהוט. שוטף, בעיקר. אנחנו נעבוד קצת על הדם. על ה-high points. אל תעודד אותה. ובסוף ללכוד אותם. זיו, אנחנו עוד אמורים להקליט היום פרק, יש לנו בערך רבע שעה לסיים את המשחק הזה. בסדר, בסדר. אני דיברתי על מיקרה. צורה של נצבא. והבנים מדברים. אתה לא אוכל את החרא הזה. כשעוברים את הכפר, כשעוברים את הכפר ויוצאים מהכפר, הנדריק מתחיל באמת אולי קצת למלמל, קצת להתלונן. עוד חוואים עצלנים. אנשי יונג פרויד, זה הצולה הגדולה ששולטת דוברזק בסביבתה, מתלונן עליה ועל היחסים ביניהם לבין משפחת אשפנברג של הלורד, כל הדברים שכאלה, ובבירור במצב רוח לא כך טוב, ופה ננסה קצת לפרוק, אבל הוא משתתק כליל כאשר היער מתחיל במלוא הדרוע. הדרך נכנסת אל מה שמתחיל כחושה קלה. לאיזה כיוון זה? דרום, כרגע אתם נעים מאוד דרום. בתוך הערים? נענו הרבה מערב, לא, הערים הם עדיין דרומית לכם במידה משמעותית. אבל היער מתחיל להציף אותם מכל עבר. חצי שעה כבר מאז שנכנסתם, ולמרות היום היחסית בהיר בחוץ, והם נעים היחסית מעטים, דרך חשוכה למדי, היא בבירור לא דרך שנעים בה הרבה. הדרך הפכה לדרך עפר על גבול הבוצית כבר לפני די הרבה זמן. So this is the road less traveled. זה הרוב road less traveled. ולא משהו, אין הרבה פופולריות לבית הצולה הזה. אתה, קח את החלק הצפוני, eyes on the road. אין שום בעיה, נגיד observation. היי. Observation הוא גלגול של intelligence. נראה ואני מנשים. שני קוביות סגולות. זה הכל. אני מזכיר לך שאתה יכול לקחת זמן, אם אתה רוצה לעשות את זה, לקחת את הזמן שלך, להוציא תוצאות יותר טובות. בגדול, קובייה ירוקה היא יותר טובה מקובייה כחולה. אבל אתה מחליף קובייה כחולה אחת בזה. בסדר גמור. וזה מה שקורה. שני כישלונות. טוב מאוד, הצלחה אחת. הצלחה והצלחה. לא, זה שתי הצלחה. לא, זה צריך בבון למעשה. יש לך, והבון הזה הוא בדל בזה. בסך הכל יש לך בון אחד, אבל אין אף הצלחה. למרות שאתה מביא, אתה יודע מה, למעשה אתה יכול לקבל קוגיה לבנה נוספת, כי אני מניח שזה לא שהם עוצמים עיניים אלא עוזרים לך. לא יודע, אתם עוצמים עיניים? מה, לא, ברור שאני מסתכל. זה שאני מסתכל הוא כאילו זה עוזר. זה סך הכל הצלחה, ובול אחד. רגע, איך? זה לא כמו להרים ביחד דברים, מה זה עוזר שאני מסתכל גם? מה זאת אומרת? כי 2 eyes are better than 1, 4 eyes are better than 2, או 6 eyes are better than 4. זה יחלו שם. זה יחלו עוד גלגול אובזרוויישן לצורך. זה קולנית ספרים. אתה רואה, אתה אומר, כל אחד יכול לגלגול אובזרוויישן. אני חשבתי שבחור עם חייבה הוא פשוט גלגל לקבל בונוסים, בגלל שאתם עוזרים. אה, זה בטח זה... I'm very observant with you helping me. מה, אני מעשה לך את האשכים תוך כדי... במה זה עוזר? יש חלקים שעושים אבסטרקציה במשחקי דפקידים. לא צריך לדעת מה אתה ממשמש לי בדיוק. לא, סתם היום אני יודעת. כאילו, יש דברים שהם... מצטער, ענת. Obviously make sense. בוא נרים ביחד משהו, בוא... זה עזיב, אל תפריע. יוטיוב כועסת כבר. נוספים זה במקרקות. אלא יוטיוב, אלת היוטיוב כועסת. יש אלה ליוטיוב? אלף, אלת היוטיוב אוהבת אותי, יש לי כבר עשר פרקים שם. שוס. לא אגיב, לא אגיב על מה שהעלית ליוטיוב. מה, אנשים אוהבים את זה. אני בטוח. נו. שניהם. לא, אני 17 איש. אתה גם היו לך איזה 1,000 מאזינים לתוכנית השוליים, זה לא אומר שהייתה תוכנית טובה. הייתה 3,000. זה עדיין לא אומר שהייתה תוכנית טובה. כן, הייתה טובה. למעשה... כמו שנאמר בטיעון לוגי. למעשה, כשהרוב, או רוב של אנשים אומרים שמשהו, אז המשהו הזה הוא אכן זה. זה לא רוב. היו 6 מיליארד אנשים שלא התאפו בתוכנית שלך. לא ידוע. בריטני ספירס זה חרא של מוזיקה, אבל הרוב חושב שזה טוב. ילקח ולכן ובעצם הזאת, בריטני ספירס זה טוב. אני לא פילוסופיה. נכון, אתה צודק.
לא, יש קשר לוגי של פנייה לעמוד. יש קשר לוגי של משרד, של דיון בפילוסופיה תוך כדי משרד תפקידים. קורא לי קשר? אני לא רואה קשר. וואה, דרך שם. זה של המפחה שלך, גבלס קשר. קשר! קשר! זה עם קייד גושה. קייד גושה. על מה הסתכלת עם הכבשה הזאת שלך פה? מה? יש שם דלק, הוא הרבה יותר גדול מהדלק. כן, יש דלק נורא גדול. אתה אומר שהדלק שלו יותר גדול מהדלק שלך. יש לי עוד דלק בארון, אתה רוצה? הדלק שלי גם נשבע, תוציא אותו מהארון, תודה. האמת שזה הדלק של ניר בארון, דלק שלי מחוץ לארון. TMI! Just saying. Yes! אתה מקבל רושם לא טוב. בדרך. ולא התחלה, אתה מבחין בכך שאין כל כך הרבה... אל תעשה. אני עושה משהו בשבילי, תמשיך, תמשיך, אני קיבלתי את סאונד עכשיו עם זה. לא יראו אותי גם. אתה מקבל את הרושם לא טוב מהדרך. יש מעט מאוד רעש מציפורים, יש מעט מאוד תנועה של סנאים ושועלים שאתה יכול להבחין בהם. אפילו יותר המקום במקה היה... ולמעשה אתה די בטוח שישנה דמות כלשהי במרחק רב, עמוק יותר, שנעה בזמן שאתה בוחן, אתה נעה לאן? נעה בתוך היער, בתוך החורש שם, מאחורי איזשהו משהו, ונעלמת. קשה להגיד בדיוק פרטים, אבל אתה די בטוח שאתה בערך בגובה של אדם. אוקיי, אני מספר לשני העצים האלה. באופן שגם הנדריק שומע. לא. בסדר גמור. ו... נקסטו, אני רואה אם עוקבים אחרי נועה שלו. אתה לא שם לב לתנועות נוספות בהמשך. כעוד חצי שעה מאוחר יותר, אפילו קצת יותר מכך, הוא דורך את האקדח. הדרך מתחילה לעלות ומפרסת חצי שעה ככה? זה ביקורת הדובר, זה פעולה משנית. עם האקדחים האלה, כן, חצי שעה. הדרך עולה קצת ונפתחת לתוך תחת יער רחבה למדי, ובמרכזה, ובכן, לקרוא לזה אחוזה הזה, אולי ללכת קצת רחוק. מקליט את סופרמן? מצלם את המסך. תמיד אהבת. תמשיך להיות מנחה. כן, אני מנחה. דרמה. וה... אקטינג! ומבנה אבן. נפרס לפניכם, למעשה בעיקר חומה נפרס לפניכם, במצבה על גבול המחפיר. אף אחד מכם לא בדיוק אציל, לא המסדרטים של הצולה, אבל אוברזייק למשל, זה במצב מצוין. תחזוקתית, החומה של אוברזייק, זה אחת מהגאוות הגדולות של העיר, למעשה יש הרבה הרבה מייסון מן, הרבה בעלי מלאכה בעיר שעובדים ומקבלים הרבה כסף כדי לתחזק אותה כל לאורך כל השנה. החומה הזאת היא... נפולה, מלאה בצמחים, שזה אף פעם אסור לתת להם לטפס את המדעי על החומה שלך אם אתה רוצה להחזיק. ובצד ימין, היא מרוסקת כליל במשהו כמו מטר וחצי, אפילו קצת יותר. ממש... כאילו מישהו נכנס בה או התמוטטות? פשוט התמוטטה לאורך הזמן. לא מתחשב, יש תעלה שמשיפה אותה, מפה אפשר לראות שהיא בערך בעומק של 2 מטר התעלה. ובגובה החומה? החומה עצמה היא בערך בגובה של 3 מטרים. אז בסך הכל זה יוצא נאה למי שרוצה להיכנס אלו. קצת טיפוס מסיבי. אבל מעבר לכך, אתם יכולים לראות בפנים, הכל, החומה עצמה לא מקיפה אזור יותר מדי גדול, לא יותר גדול מה... אני רוצה לחשוב על השוואה, גן, פארק, ציבורי ממוצע בחולון. בפנים ישנו, שאפשר לראות, רק מבנה... כל הגנים בחולון מעל הממוצע. הרבה מעל הממוצע. רק מבנה אחד הוא רחב למדי, אתם חושבים, וזה בוודאי מבנה האחוזה. אי אפשר לראות שום דבר נוסף, זה לא מפתיע, אין שום דבר נוסף שאמור להיות שם בפנים, זה בסך הכל הכל. אפשר לראות אדם יושב, או עומד, או ממש שפוף על החומה מעל השער, מעל ביתן השער, שם יש גם מין גג כזה של רעפים. וכשאתם מתקרבים, הנדריק רוטן, שוב פעם, ישנים להם במשמרת, אני הסוף של כולנו, אני הסוף של כולנו. נהיה, אתם מתקרבים עוד קצת, ואני מבקש לגלגל עוד אובזרוויישן. לגלגל אובזרוויישן. אני ממש מנסה לך את העיניים. אתה אמור כאילו לקבל איזה בונוס מטורף של 9,000. Over 9,000? I got my shit and stuff and everything. קוביות, אל תחזבו אותי!
אחד, שתיים, שלוש, פחות אחד, זה שתי הצלחות ובין. אנחנו חייבים לא יכולים לראות למה. אתה לוקח את הזמן קצת, מסתכל סביב באופן רציני. זה סודי. אבל בין. מרוב הסתכלות ננקעת לי העין. לא, אתה לוקח רגע זמן אחד, זה רק צל, זה רק נדמה לי, או לא. ולכן, למרות שאתה מבחין בכך, אתה לא מבחין בכך בזמן. אתה מסתובב להעיד לכולם, יש משהו בין השיחים שם, בערך באותו רגע שבו צעקה מקפיאת דם בוקעת מהשיחים שם, ושלושה יצורי חיה, יצורי חיה אדם. חייצורים! חייצורים! עם פנים חייזיות של פריות. קשל! זה הונגרית, כן. כן, זה המפתח כדי שאני יודע לעשות. תזדהן ואל תרד על המנחה שלנו. לא עכשיו ביוטיוב אני אזדהן. יוצאים החוצה מבין השיחים בהתנפלות, מחזיקים כל אחד גרזן קרב ביד אחת, ביד השנייה, ככה בתוך כדי שהם רצים קדימה בכל המהירות, אבל הצעקה לא מגיעה מהם. הצעקה מגיעה ממשהו גובה פי אחד וחצי מהם, משהו בערך בשתיים ומטר ומשהו גובה, שבוקע מבחוץ על גבי רגלי טייש ענקיות, קרניים מאוד גדולות בוקעות ממנו, הפנים שלו, הראש שלו גדול שכזה, והוא אוחז בגרזן דו ידני ענק, תוך כדי שהוא בוקע החוצה ומיילל ביללה כמו מין גאיה כזאת, שמרעידה... למה אתה חמור? כן, לא חמור, עז. טייש. בזמן שהשלושה רצים לעבר העגלה בכל הכוח. הנה ביסמן, אני יודע שאתם איך נראים את זה ככה. נראים כמו עז? כולם נראים כמו עז? די שוני ומשוני. תראה למצלמה. גם אני רוצה לראות. סצלנות? כן, רואים. גם היא רוצה לראות. זה יפה. עושים קולות קצת כמו הסנדריידרס בסטאר וורס. זה מפחיד, האמת זה לא מפחיד. אני מכין את הפנש משם. המפלצתון הצורח מתחיל בביסטיל האול. האול. כנגד כולכם. רגע, אז בואו כדי נסתכל על הקלפים שלנו עכשיו. האול. הקלפים האלה. אז ככה, רבותיי, למי יש את הוויל פאוור הכי גבוה? לי. לא, יש לי שם... לי יש לך נמוך. שלוש. שלו כולנו שלוש. כולנו שלוש. לכולכם יש שלוש. ישראל נתת לנו שלוש. מה יש לי שתיים שם? לך יש וויל פאוור. שלוש גם. לכולם שלוש. בדקנו. אוקיי, בסדר גמור. באס על זה. באס על איפה, זה מספר מעולה. זה מספר מצוין, זה מספר של כיף, כן, טוב שלי, זה מספר מצוין. אתה בכלל לא שוחק. רגיל, לא תמיד. בסדר גמור. טוב, מה עושים הקלפים? וואו, הצעקה שלו היא מטורפת. ומי שבבית יצאו שלושה גרזינים ושתי שלוש ציפורים. נכון. אז הם סופגים כולכם שני סטרס מהצעקה העזה. אז אני כבר בבעיה. נכון, אתה כבר בבעיה. האמת שזה לא נכון. אני אפרט... לא, לא, כן נכון. שלוש סטרס. אז אני חוטף, יש לי אחד שחור עכשיו לכל? לכל החיים? הביינז מאפשרים לכך שהפיסטים שרצים קדימה נכנסים לכזאת היסטריה מהצעקה שמספיקים, שניים הם מספיקים להגיע עד אליכם. ממש עד... עד להגלה. עכשיו, איך עוד עשרה חלקים? לא, הלך מקודם. לא, ועכשיו עוד שתיים. עוד שניים, לא שלושה. מרחקים בשיטה עובדים באופן אבסטרקטי. יש אנגייג'ד, שזה ממש לידים, שאני כרגע אנגייג'ד בשולחן, ואתם אנגייג'ד בשולחן, ואנחנו כולם אנגייג'ד ביחד. יש קלוס, שזה קרוב, כאילו, לא רחוק. 3 מטר, 4 מטר, אין פה משהו כזה. זה עולה מנובר אחד לנוע בין קלוס לבין אנגייג'ד. מה? מעולה. כל תור יש פעולה אחת ויש מנובר אחד, אז אתה יכול, זה כאילו, לצורך העניין, פעולה ופעולת תנועה. נשווה את זה ל-D&D. מנובר מאפשר לנוע, מאפשר לטעון מחדש, מאפשר לעשות כל מיני דברים שכאלה. אפשר לעזור לאחר, אפשר לעשות את זה גם כאלה עם מנובר וכן הלאה. מעבר לקלוס יש מידיום, שזה חוק משמעותית יותר, כדי להגיע למידיום צריך שתי מנוברים, לאו דווקא באותו תור, אם כי אפשר, אבל...
ומעבר לכך יש לונג, שזה שלושה מנוברס להגיע לשם, שזה כמובן מאוד מאוד רחוק. הם התחילו כולם במדיום, הם עשו את כל התנועה שלהם כדי להגיע עד הלחם, ועם הצעקה שלו אפילו התקרבו עוד יותר. הוא אינגייג'ד? בעיקרון, הם עכשיו, שניים הם אינגייג'ד עם הכרכרה ואיתכם, אתם נמצאים למעלה מעל הכרכרה. הנדריק פחות או יותר צובח, אבל בואו נתחיל ביוזמה. אנחנו צריכים יוזמה. יוזמה מגלגלים אגיליטי, זה הכל. אני אומר אגיליטי, ואתה לא צריך לשכנע אותי אחרת, אני חושב שזה הבדל בין בריטי ל... אתה מנחה ואתה מבין. הצלחתי. מה? זה לא ידעי בין בריטי לקטרון, אתה פרי, אבל לא משנה. זה רק... לא, זה רק לפני, כי גימפ זה גנג'י לפני איזה... לא יודע, אגיליטי, תספיק לי, זה מספיק לי. זה אגיליטי, הוא אידיוט, אל תקשיב לי. אל תקשיב לי, זימה. זה לא אגיליטי. קשור לתומר של ג'ינס, אז מה אנחנו מגלגלים? כמו שאומרים, סטי. סטי, מה זה גרמה? זה טעות, זה טעות. לא, אני יכול לראות את הדברים שמעניין. נו, אז יצא לי שני הצלחות וציפור. למעשה שומעתי שאומרים סטייס, אבל זה טעות. מגלגלים רק את ה... רק הגילוי, רק הארבעה האלה. בקלו. של דיסגן? כן. טוב, אותו דבר כמו נצח. בסדר, אתה רוצה לגלגל או שאתה משחק בפלייסטיישן? אני מת לגלגל, אני עכשיו צריך רק להגיד אמיר שכאילו פאקים, we did it. זה לא קצת להגיד ב... לא, אני עושה דאקטיביישן שאוכל להיכנס שם משום מה זה לא קצת לגמרי. מה, יש לי... אני יכול לגלגל? לגלגל כבר. הצלחה אחת. אני שואל אותי, אם אמרתי שיש לי את הצלחה. אוקיי, בסדר גמור, אני רוצה להוציא הצלחה אחת. לא, אמרת שיש לו את הספר. אז אני מסדר אותם ועוד רגע אני אסביר בעצם מה המשמעות של זה. אתה לא צריך יותר על את אין בכלל רגיליה. אז למי שלא רואה בבית, יש פה קו כזה מארבע חתיכות פאזל, ויש שלושה סמנים, ארבעה סמנים, שכל אחד מייצג אחד מאיתנו ואחד מייצג את הרעים. והסדר פה... והסדר פה אומר סדר פעולה בעצם. נכון ברוך. וזה עובד כך. זה בעיקרון יוזמה 0, 1, 2 ו-3. הנדריק ישחק ב-0. אנחנו נייצג אותו באמצעות דמעה, כי יש לי דמעה לי החלקים. הנדריק והרכב משחקים ב-0. אתם משחקים ב-2 ואתם משחקים גם ב-1. אתם מחליטים מי משחק מתי. יש שלושה סלוטים לגיבורים, אתם מחליטים מתי. בכל מקרה, כולכם פועלים... זה האדום הכחול, זה הגדול והקטנים? בדיוק. האדום הוא הגור, הצור המגודל. והאנגורים הם, שלושת האנגורים הם הכחול הזה. יצוין שמעבר ההתנגדות הזאת, אמנם אתם עסוקים בישוב נשקים וכן הלאה, אתם יכולים לראות שישנם עוד שלושה אנגורים, עוד שלושה אנשי חיה שבוקעים מהעצים הרבה יותר לימינכם ורצים ישירות לעבר הפתח בחומה. ואיפה הגלה יחסית לחומה? אתם נמצאים במרחק מדיום מהחומה. אנחנו למעשה נייצג את זה כך. הנה הקלף Old Dirt Road. זה בעצם הדרך שאתם נמצאים עכשיו. ולצורך העניין... למה יש לך קלף Old Dirt Road? ישנם קלפים שמייצגים אזורים מסוימים. וואלה. והאזורים, חוץ מכך שמשמשים בדיוק בשביל זה, כדי לצאת מרחקים, הם משמשים גם בשביל... לכל מיני אזורים יש השפעות מיוחדות שקורות בהם. ב-Old Dirt Road, למשל, כל תנועה עליה עולה פחות מנובר אחד. זאת אומרת, אם אתה רוצה לנוע ממדיום לקלוס, עולה רק מנובר אחד במקום שם. הנה העגלה. הנה לצורך העניין. סליחו שאני לא שולף את החלקים, אבל יש סלוטים בשביל אנגורים. כולכם על גבי העגלה, על הדרך, אלה פלשו עליכם מצד שמאל. ישנם כאמור עוד אנגור נוסף שנמצא במרחק גדול יותר, ואת הגור. קלוס. שים, תראה. ויש את הבחור מגזן דוידני. הגזן דוידני רק בקה עכשיו, הוא עדיין במרחק של לונג. לא יותר מזה. האמת שישנם סמנים כדי לייצג את זה, לא, לא, הוא במרחק של לונג, הוא אפילו יותר רחוק. יש לנו בעיקרון סמנים לייצג את זה, אבל שוב, לא לשלוף את כולם עכשיו. והפתח של האחוזה, שוב כאן, בין שני השערים, וזה יפה. הוא גם כאן מרחק מדיום מכן. הרכב, השער אבל לא פתוח, השער סגור. תורם, מה אתה רוצה? אני מזכיר כל תור, יש פעולה אחת ויש מנובר אחד. פעולה זה כמובן להשתמש בכל כלל פעולה. הנה כל הקלפים. זה אוסף של שמונת הקלפים שיש לכל אחד. בנוסף יש לך גם את הקלף הזה שם המיוחד. עכשיו אם אני פה לא באמצע אז אני משתמש בירוקים? יש לי רקס קליבג'. בסדר, אנחנו נסתדר. מה נותן לי רקס קליבג'? קליבג'? מה שרשום?
סילב שאתה תשתמש, מאחר ואתה כרגע ניטרלי, אבל אתה נוטה להיות מאוד אדום, אתה תשתמש דווקא בצד השני של הקלף. בצד הרקלסי. סטיל רקלס קליבג'. כן, כן, אבל ייתכן... זה איך אתה משתמש ברקלס? כמה רקלס הרקלס? לכוחות רבים יש השפעה שונה איך שאתה משתמש בהם. You hit plus one damage, you hit plus three damage. איך אנחנו מפרשים את השלטים? אה, סבבה. האם אתה מצליח לפגוע או לא לפגוע זה אך ורק פשוט הסטרנק שלך, או אגיליטי אם אתה משתמש בטווח? אז אני עושה כזה, ואז כאילו, אני אומר מה אני אומר, כאילו, what? כן, בדיוק. הקלף רשום עליו בדיוק מה הוא עושה. זה התקפה של weapon skill נגד הדיפנס של המטרה. weapon skill הוא בעיקרון סטרנק, ויש לך גם הכשרה בו. אז ממש מוגנגו בי עצובה נוסף מעבר לזה. אני עושה חמש כזה. אם אתה רוצה אגב, אתה יכול לעבור לך ברקס או אחד לקונסרבטיב על תחילת הדבר. יס! חמש כזה. אז ארבע כזה ועוד אחד כזה. בדיוק. ואז אני אתן לך עוד צהוב כי יש לך מימנות. ואני אתן לך לבן אחד כי אתה עומד עליי גלה מעליו. נכון, אז אני כאילו עומד לתת לבנים. שייפטין! חרב אדירה! עכשיו, הדיפנס שלו, זאת אומרת... ראי, מה זה ה-DR 7? זה כמה נזק אתה תעשה. זה דמג' רייטינג. ואין לי שום סגול? מה זה CA2? אז סגול תמיד יש אחד, בכל התקפה יש לפחות אחד, עוד אם יש איזושהי סיבה לכך. בנוסף, ההגנה של היריב הופכת לקוביות שחורות שלך בעצם. אבל אין להם הגנה. כתוב לי, לגמרי מזל טוב, שיהיה לך המון עוגות, מאחל לך סגולר. אה, ספיגל. איזה חמוד, שיהיה לך מלא עוגות. אין להם גלגל. גלגל! אני רוצה להתרכז ולהוציא סופר מפלט. רוצה למות היום? תגיד, פשוט רוצה לנצח. את הקצב הזה אני אמור מחר. כן, אני לוקח את הקץ. ההשפעה נוסעת לכך, אבל אתה סופג שני ריצ'רד שטוקנס על אחת מההגנות שלך. זאת אומרת, אתה בעצם מעכב את השימוש באחת ההגנות. יש לך שלוש הגנות. אוקיי. קיל! אנחנו שעתיים, אנחנו משחקים כבר שעתיים את הרבע שעה שלך של המשחק. איי, פאק, שקט. רבע שעה, ואני הייתי רק שאתם תהיו חברה נורמלית, אני מתנצל. תשביתי שתבואו לשחק. אוקיי, הקיצר, I get free... דבר ראשון, קובי עצובה. עשינו שאתה לך כאן פלוס אחד אחד כזה? כן. ובגלל עוד קובי עצובה. סקריקינגה. וזה הקרית החיובי. זה כוכב השביט של סיגמר, הוא מייצג את התוצאה הטובה ביותר שיכולה לקרות. אז ככה, הדבר שם, האם יש לך מספיק הצלחות כדי להצליח? יש לי מספיק הצלחות. לא, אפס הצלחות. אפס הצלחות. אז לא, אחד, אחד, אחד. סבבה, יש הצלחה אחת. נכון, צודקים. אז ככה, אתה פוגע לעוד אחד נזק. שנייה. זהו, זה מה שהצליחי רבו. זה לא כמה מופיע סך הכל, זה רק כמה הצלחות? כי זה לא טוטל אפילו שלוש? אם היה לך שלוש? לא, לא, שלוש מתבטלות. כמה? שלוש מתבטלות, לא סתם מתבטלות. אבל, מעבר לכך שפגעת עם עוד אחד נזק, אגב, הנזק שלך הוא פשוט הכוח. יש לך פלוס שתיים קריטיקל. אז יש לך בסך הכל 12 נזק, ועוד אחד בגלל שזה מה שעושה הקלף, 13. אבל, בוא נמשיך לקרוא, אתה קובע פלוס שתיים קריטיקל בגלל שהוצאת אחד כזה. מה שאומר שמתוך ה-13 נזק הזה, שאגב, אוקיי, חמש מהם נספג, על ידי היריב. אני עדיין גורם שמונה נזק. שניים, קריטיקל, שמונה נזק, זה פשוט לקחת 8,000 כאלה. פאק יאה! אבל, קריט זה אומר ששניים מהם הופכים אותם לצד השני, וזה ההשפעה שקרתה לו. במקרה הזה הוא בקונסטנט פיין. כל פעם שהוא סופג קריטיקל, הוא סופג עוד אחד. זה ברוקן ריב, כל פעם שהוא סופג קריטיקל. אז הוא כרגע סופג קריטיקל, אז הוא עוד ברוקן ריב. מאחר והחבר'ה האלה הם יחסית פשוטים, ואני רוצה כשם להעביר את הקו יחסית מהר, אז אני במקום להשתמש בהשפעות של הקריטיקל, אני מתייחס בסברטי שלהם כעוד וונדס. אוקיי. אז בגדול... עוד 3 או 11? רגע, זה לא הכל. כי יוצא לך גם... מרוב רקלסיות שלך יצא לך גם בין אחד. בין במקרה הזה אומר שהסוג כבול שלך יורד באחד עד תחילת הדור הבא שלך. זאת אומרת שהסוג שלך, שהוא בעיקרון מה שהשריון שלך נותן, של הספיגה, יורד באחד. זה החיים. בתור אחד, כי אתה משתולל מדי. נכון, נכון מאוד. אתה נראה את הלט שלי? יאללה, זה לא הכל. אה, ככה גיקי. יש כאן שני... סטיקול. ריצ'ארג'. בדיוק, שני ריצ'ארג'. שזה אומר שיקח לך קצת זמן... זאת אומרת כמה תורות עד שאפשר לעשות להשתמש רשום באותו קלף. נכון. עכשיו, ניסע על הפני סמנים, אבל ברגע שנגמר לו התור, אחד מהסמנים מיד אף. אז בעצם נשאר אחד. זה קטע מוזר קצת עם הריצ'ארג'. הבחור למטה דרך אגב, לדעתי לא סופג את ההתקפה הזאת. לא, הוא אכן לא סופג את ההתקפה הזאת. אתה מוריד עליו כליב כל כך רב עוצמה. אתה מפצל אותו לאורך. ואתה לראות כל כך מדויק, שפשוט עורף אותו בעוצמה שכזאת, הוא נופל, הוא מרוב ריצה קדימה, כשהגרזן שלך פוגע בו, לא גרזן, נכון? צריך אחרת. הדירה שלי. כשהיא מפלחת אותו, הוא פשוט נתקע כבר חסר רוח חיים בתוך הכרכרה מתחתיכם.
ונופל על הקרקע היבשה לידכם שם. הבחור שלידו, יותר מדי נרגש מתלסים לב אפילו עדיין, די. אני מחזיר את הלפנים. היי רור! לא, יש לי רור מגניב יותר. היי רור! איך בין... זה ברלינר, זה ההורדה של ריצ'ארג' כי אז מה יש משמעות של 6 להם 0? 1 ו-0 אותו דבר. זאת אומרת ש-1 ו-0 אותו דבר. ראיתם את הגרפיטי הזה? תזרום, כמו גופה בגנגס. אתה מוכן לזה? חברים, תורו של אחד מכם. תעיף אחד מהם, כן? כן, בלי. תורו של אחד מכם, חבר'ה. כן. אני לוקח את האקדח שלי. חוטף קריזה על הבחור, מכוון לו לתוך פנים ומעיף אותו לעזה הזה. בוא נראה. עושה עליו נוקבק שוט. ובכן, אז אני משתמש באג'יליטי שלי. בליסטיק סקיל, זה נהיה טכני אם אתה משתמש בליסטיק סקיל שהוא מבוסס על אג'יליטי. אז כמה אני מדרגן? 1, 2, 3, 4 אג'יליטי, נכון? מאחר ואמרת 1, אז... אוקיי. בבקשה. מאחר ויש לך... מחשבה בבליסטיקס הזו, בי עצובה אחת. סגול אחד, כי תמיד יש סגול אחד כשמתקפים מישהו. לבן אחד, כי אתה מעליו, וזה נותן לך יתרון. אוקיי. ושכחתי עוד דבר. סגול אחד נוסף. ככה חש. נוקבק שוט היא התקפה שמבסיסה, בדיוק, מטבעה היא קשה. מעצם הניסיון לבצע משהו כזה טריקי, זה קשה. ולכן אתה רוצה סגול נוסף. וואו. מצד שני יצא לך כאן פלוס קטן, אז אתה יכול לגלגל אותו. טוב, אוקיי. אז יש לו שתי כישלונות. יש לו שלושה כישלונות. למה? לא, יש לו גם... אתה שוכח את זה עוד פעם. אני קודם שוכח אותו, נכון, אתה צודק. אז ככה. שני כישלונות, אבל בון וסיגמה. נכון, אז בוא נראה מה זה אומר. מינוס אחד... אה, זה לא בין. זה לא בין. בון, the target suffers one fatigue בכל מקרה. אפילו שאתה מחטיא, הוא נהדף לאחור רק מהרעם, רק מהילד. ואתה יכול לקבוע לאן הוא זז. ואתה יכול לקבוע לאן הוא זז. בסדר גמור? אני מצ'וז... מסתובב, זז לאחר? אבל הוא לא זז לצערי, כי לא פגעת, ולכן אני לא אקבל את ההשפעה הזאת. במקום זה אבל קורה משהו ממוזל להפליא אחר. אתה... אני מזכיר לכם שיש לכם אקשן פוינט, כאילו, פורצ'ן פוינט, שאני אסוף, מקבלים קובעי הבנה נוספת. אפשר לאסוף כמה כאלה שרוצים דרך אגב בבת אחת. אתם מקבלים אותה מחדש, כשאני אומר. זה בגדול להשלכה שלנו. קח קובעי הבנה. שמעתי את זה בפלאפל. מה אמרת פלאפל? מה אירו ש... שאלתי מה הקטע עם פלאפל שהעפת אותו לתוך קהל הפיצה. לתוך פיצה. אני לא רוצה לאכות חר. אם ככה אני לא אכל. זה לא חר, זה... פיצה! כן, נו. בדיוק כשהוא נכנס, כשהדיפלצון שהוא חיסלל... חיסלל כרגע. נכנס לתוך הכרכרה, זה לא הייתה חייב שהוא שיפט עצמו. ברגע לא נכון. אתה יורד יותר מדי גבוה באוויר, הדיפלצון של למטה השני, האנגו, בכלל לא רואה את העירייה אפילו, אבל במקרה מוזל להפליא, אתה פוגע מעל האנגו שנמצא שם מאחורה, הגור, סליחה, שנמצא שם מאחורה, בעץ ממש מעליו, וגורם להתעכב לרגע אחד, שהשפיע בתורו, כשהוא הולד ככה עם סטרקס ככה, הוא מנסה להבין, האם מישהו הרגע העז לירות בו. נופל עליו איזה תפוח מהעץ מעליו ומוביל אותו. תורה. אני מרביץ למי שקרוב לדי, זה שהוא פספס. השירה הזאת היא שלך. אני מתקיף אותו בעזרת החרב שלי והמניקלס שמשום מה אני מחזיק ביד בתמונה. כי דבר סמנים. אתה הולך לתפוס אנשים כאן. מה? סמנים. תביא לי סמן. סמן קיצוני. סמנטה פוקס. יודע שיש כפר איפשהו שיש פסל של סמנטה פוקס במרכזו. רק אחד? כן. זה עצוב. אם הייתה המקשיבת שלי המדהימה שכולם יקשיבו לה, הייתי יודע את זה. יש סיבה שאני לא מכיר את זה. עכשיו אתה... ועדיין סיפרת לי את זה. טוב, אז זהו, וסגול אחד, נכון? ו... שנייה. ממורביץ לו. אני צריך יותר מזה ממורביץ לו. מה בדיוק אתה עושה? אני עומד על העגלה, אוקיי. ושהאנגור מתקרב, אני משסף את פדחתו. סבבה. אוקיי, בסדר גמור. מלמעלה. זהו, פדחתו, ועצית, כאילו. שים לב, בבקשה, אתה קונסרבטיבי. זה כולו כנביל. חלק אחורי, כאן. אני חייב להחליף או שאני יכול להחליף? אתה כרגע קונסרבטיבי. אם אתה רוצה, אתה יכול לעבור את הלכת קדימה בתחילת תורה. אגב, אם אתה בניטרלי, אז... ואז אני יכול לעבור מן הצד הזה? כן, אתה יכול לבחור את זה מהצדים שרוצה. אם אתה בניטרלי, אז באיזה צד אתה יכול לעבור? כשאתה רוצה את הדמות, אתה מחליט מה הצד הדומיננטי שלך.
אתה מלמעלה עושה מין תנועה מהירה כזאת של שיסוף כזה למטה כשהגור בדיוק קופץ עליך, עד שהוא קופץ על העגלה מהצד כדי לאחוז בה ולהתחיל לטלטל, אתה בדיוק משסף אותו, צורח, אבל לא מבין. על גור? הצלחתי להימנע מזה במשך, לא יודע, זו פעם שלישית שאני מריץ את הסצנה הזאת, אני חושב את זה. איך אמרת קוראים להם? גור. לא. אנגור. אנגור, אנגור, נו זה דומה. אנגר. איתמר. אל תתחיל איתי בכלל. אתה רוצה שנעצור כאן? כי... אני רוצה שנהרוג אחד מהם פחות. נהרוג אחד. נהרוג אחד מה? I kid one. אני אעשה... רגע, אני לא הורג אברן? אה, זה פעם מהכיף. לא, אתה לא הרג אותו לצער. שבע לא הרג אותו? לא, פצע אותו ימים, אבל הוא לא... יש לו דם טפטף פה? יש לו דם טפטף. אז אפשר לעצור. הגור... האנגור נוהם ומזנק כלפי מעלה כדי לנסות לתפוס אותך ולהפיל אותך למטה. ומתקף לך את התחת. האם יש לך איזושהי הגנה? אפס, אפס. בסדר גמור, אז הוא מגלגל את זה, מגלגל את זה, את זה ואת זה. הוא מגלגל... זה עם הרגליים שלך כשאתה מקפל אותם. זה שאני למעלה הוא מקבל שחור, לא? לא, אני לא אקח את זה, כי הוא יכול הרבה יותר לתפוס לך ברגליים שלך למטה. אוקיי, תקוף את הרגליים, בסדר. בוא נעשה את זה, תרוג איתי את המון. כן, אז אנחנו עובדים על העניין הזה, אנחנו עובדים על העניין. וניקח עוד כמה צהובים גם. את זה, כי יש לי מאגר שנקרא Aggression, Cunning ו-Expertise שאני יכול להעמיד לקוביות. Game Master. כן, בטח, אבל זה אני אסביר כשזה מכניקה. לי ירד אבירם. אבלים. ביי ביי אליי. אז תסביר את המכניקה. הצלחה ו... יש לו מאגר שנקרא Aggression, Cunning ו-Expertise. זה מאגר אחד? זה שלושה מאגרים, אבל זה אחד. זה לצורך העניין עכשיו, כאילו, זה שלושה ערכים של שלושה מאגרים שאני יכול להשתמש בהם כדי לעשות מה שאני רוצה איתם. זאת אומרת, Aggression זה כל פעולה פיזית שהיא, אני יכול להוסיף קוביות פה, להוסיף לכן קוביות שחורות שמתקיפים אותי. בקיצור זה קוביות מניקיות של השם. זה קוביות מניקיות של השם, בדיוק. המחלקות להם מפיקה. אז הוא מתקיף אותי ומוציא הצלחה ובול. בדיוק. בהצלחה אחת הוא משספף אותך ל... הבנתי. ידי ריבה. וואה. 18 אלף נזק. 8 נזק. יש לך... ספיגה 2. ספיגה 2, אז 6 נזק. אבל כמה וונדס יש לך בכלל? אין לי. 9 ועוד 4. מה נשחק? למה 9? כי 9 זה הבסיס לבני אדם. אה, אוקיי. אז 13 עוד 6, 7. נכון מאוד. אני עם חצי פצוע. הוא פשוט שעושה אותך למטה, אתה ממש צובע. רגע, שונה! יותר מזה, בזכות הבון, אני גם אגיד שהוא מצליח למשוך אותך למטה. אני מזנק כל רגל. כדי שלפני שלא ממשיך, לא צריך למשוך אותך. גלגל קורדיניישן בבקשה, או שאתה נופל למטה. לא, מגלגלים קורדיניישן, אג'יליטי? אג'יליטי בהחלט, אין לך שום מחשבה בזה, זה פשוט אג'יליטי. אני לא משחק קוביה, לא, רגע, רגע, אתה שכח כמובן את הקוביות האלה. במה, לא, רגע. שחורה אחת על הדרך. אני חייב לגלגל ירוקה, אבל גם... אתה חייב לגלגל אחת מהירוקה. אני חושב שאם אתה שאלה. אבל זה טוב. תגיד, איפה כל הסמנות שלך? זו הסמנות במק סבבה, לא חושב כזו. אה, סבבה, בוא סבבה, בוא סבבה. אתה נופל לרצפה ליד. בוץ! אז, האנגור השני, שהיה ליד, ממש עכשיו מגיע בעצם אל האנגייג'מנט של החביב של כולם. מתעלם מן לחלוטין. מתעפל עליך כדי... אתה יודע מה? אני אחשוב לזה שוב. לא מתעפל, זה בסדר, בוא תעשה את זה יפה. לא, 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 אין שום סיבה שאני עושה את זה, כי זה לא הגיוני, זה לא הגיוני שהוא יעשה את זה. סליחה? לא, הוא חולף על פניך והמשיך לעבר הנדריק. שיושב שם כבר שולף פיגיון קצר בידו השמאלית ובאופן מגושם כזה מנסה להתקיף, הוא לא שמאלית. האנגור מתנפל עליו ואנחנו נראה מה קורה. אבל לא פוגע. בהנדריק. הגור המגודל מאחורה מעל פוטיס. ומה? חטף עתיק. חטף סטרס למעשה. סטרס. חטף סטרס. אצל יצורים, למען הפשטות, סטרס עתיק פשוט הופך לוונדס, בדרך כלל. אלא אם כן יש איזושהי סיבה ממש חשובה לעקוב אחרי זה. אנחנו לא, זה פשוט היה וונדס. נע קדימה בתנועה מלטית בהתחלה, ואז הולך ומאיץ, ככה מוריד את הראש למטה,
מוכן, סופג אפילו עוד פתיג אחד, כדי לעבור עוד מרחק, בעיקרון אתה מסוגל לעשות עוד מנובר על כל פתיג שאתה לוקח בתור שלך. אז הוא שורף שלוש פתיג כדי לעשות כל הדרך מהקצה שם עד אליכם בריצה אחת אדירה, ומנגח את הראש שלו, אתה נמוך מדי, בקיר קרה, במטרה להפיל אותה על הצד. לתוך התעלה? לא, לא, אתם רחוקים עדיין מידי מהתעלה. פשוט כדי להפיל את הקרקרה על הצד. אין רייג' על זה שכאילו המסתי אותה כל היום, הולך להפיל? אתה לא המסת אותה בסדר. יותר מוס. כן, זה סבלות בלי. סבלות בלי, כן. אני עדיין נפגע בשם... סדרו אותה כל כך! משפח היקית שלי. יש לו רק ארבע חולים? יכול פרק איתו את הרגל. וזה מה שיוצא, המון, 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 המון כישלונות. אה, מה זה, מה זה? טיפה אחת זאת אומרת שהוא ספג מזה פתיג. מהעייפות. הוא כבר באיזה חמש נזק כבר. מצד שני, אנחנו, השני הבונז האלה אפשרו לי להימנע מזה. בדיוק לרפא את הפתיג. ויש לו ארבע כישלונות. כן, כן, כן. זה קריטיקל פייליור. לא, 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 לא. קריטיקל פייליור זה כשזה יוצא. כוכב, טוב. אתה לא רוצה שזה יצא לך. אני ממש מפלא שזה בהצעת עכשיו, דרך אגב, בחבורה שזה יוצא כאילו כל גלגול פעמיים. Because I'm lucky. על כל קובייה זה יוצא פעמיים. זה הכי כן, אנחנו מחכים שזה יקרה. בקובייה אחת זה יוצא פעמיים. תקשיב, אני אגיד לך מה קורה בדיוק. I'll tell you. תזכיר לי? הוא פספס את ההגלה. לא, הוא נכנס בהגלה. היה סיפור על המחבל הזה. והקנאי זה נתקעות בתוכן ולא מצליח להוציא אותם. אם היה צדק, אז אולי. אתה זוכר את המחבל שנסע עם אופניים לכיוון מוצר צבאי והתפוצץ? לא. נגיד שאני זוכר. כי הוא... ולפני שהוא כאילו made contact, הוא פוצץ בדרך. אז טוען שהשגור התפוצץ. אני חושב שאנחנו נעצור כאן, אבל חבר'ה, כי... כי אחרת אנחנו לא נספיק כלום אף פעם לעולם.